לכם, אנחנו במשדר מיוחד בעקבות האירועים בדרום. צה"ל תוקף בשעות האחרונות מהאוויר ומהקרקע עמדות של חמאס לכל אורך ורוחב הרצועה. זה קורה בעקבות אש צלפים שנפתחה אחר הצהריים לעבר כוח צה"ל שהיה במשימה ליד גדר המערכת. שלום גל ברגר, ראש התחום הפלסטיני. גל, שלום, ערב טוב. תמונת מצב. כן, טוב, אנחנו נמצאים כבר משהו כמו שעתיים וקצת אחרי האירוע של ירי בחסות ההפגנות בעזה לעבר כוח של צה"ל על הגדר באזור מרכז הרצועה. בתגובה לירי הזה צה"ל תוקף בירי טנקים שורה של מוצבים לאורך רצועת עזה, מצפונה לדרומה, בחלק המזרחי של הרצועה. כתוצאה מכך מדווחים הפלסטינים על שלושה הרוגים בצידם, ככל הנראה כבר מונים שם את הרביעי, זה עדיין לא מאומת, אבל שלושה הרוגים פלוס כמה פצועים אנוש, כאשר הזרוע הצבאית של חמאס כבר אומרת ששלושת ההרוגים הם אנשיה שלה, אנשי גדודי עז א-דין אל-קסאם. חמאס מפרסם הודעה בשעה האחרונה שבה הוא אומר העם הפלסטיני לא יישבר, ימשיך בתהלוכות עד להשגת המטרות שלו, עד להסרת המצור מעל רצועת עזה, לא משנה כמה קורבנות יהיו. וזאת הודעה שיוצאת מחמאס אחרי שהם כבר יודעים על שלושת ההרוגים, שלושת אנשיהם. אני מזכיר שהזרוע הצבאית של חמאס אתמול, בעקבות הרג אחד מאנשיה בתקיפה של צה"ל באזור רפיח בדרום רצועת עזה, חמאס איים שישראל תשלם על כך בדם. גם היום הם אחר הצהריים, ממש במקביל לחילופי האש שהיו שם במרכז הרצועה, הם מפרסמים שוב בטלגרם שלהם את אותו האיום ממש. אם תרצה, זו חצי הודעה, הודעה בחצי פה של חמאס, שהנה הנקמה שהם הבטיחו אתמול באה היום, למרות שהם לא קיבלו נטילת אחריות באופן רשמי עד לשעה זו. חמאס מלכתחילה תיחם את האירועים היום לשעתיים וחצי, בין 5 ל-7:30. אנחנו אכן רואים בשעה האחרונה הידללות של האנשים, יותר, פחות אנשים שנמצאים ליד גדר המערכת. היו שם משהו כמו מאות או אולי כמה אלפים בודדים בשעות השיא בחמישה מוקדים. עכשיו אנשים מתחילים ללכת הביתה על פי הוראה מלכתחילה של חמאס, אבל כאמור היום הזה מצוין בכך, באותו אירוע חריג שבחסות ההפגנות, לכאורה מחאה עממית של הגדר, בחסות ההפגנות האלה מבוצע ירי, שימוש בנשק חם לעבר כוח של צה"ל. צה"ל כאמור הגיב, ולא בטוח שהתגובה הסתיימה. גל, אנחנו מיד נהיה איתך, מעניין לשמוע מה אומרים ראשי חמאס, שאנחנו מבינים שחלקם השתתפו בהפגנות היום על הגדר. אבל כרמלה, אנחנו עכשיו איתך, מה אומרים בצד הישראלי? כמו שאומר בעצם גל, האירוע הזה לא הסתיים, מדובר באירוע החריג ביותר מאז מבצע צוק איתן. הרמטכ"ל מקיים בשעה זו דיון בלשכתו בקריה, ראש אמ"ן, ראש שב"כ, ראשי שב"כ, ראש אמ"ץ, פיקוד דרום, יש בהחלט היערכות, שר הביטחון גם הוא בדיונים סביב אירוע שהוא בהחלט חריג. זה מתחיל מירי צלפים ונמשך בתגובה של צה"ל, חריפה של ירי של טנקים, ירי של מטוסים, תקיפה של 8 יעדים של החמאס, כשצה"ל מנחה בעצם את התושבים בעוטף להיות באותם מקומות, קרוב מאוד למקומות מוגנים, וזה לא מקרה. להערכתי האירועים האלה יימשכו, התקיפות האלה לא הסתיימו. כלומר, זה לא סוף פסוק ממה שאת מתרשמת ושומעת. אנחנו מדברים בהחלט על אירועים שימשכו, וכאמור בשעה זו מתקיימים דיונים כדי לקבל החלטות על המשך הפעילות. יואב קרקובסקי, שלום גם לך. אנחנו שומעים על התייעצויות טלפוניות של חברי קבינט. כן, גם חברי הקבינט שומרי השבת, השבת טרם נכנסה, מקבלים עדכונים שוטפים בשעתיים האחרונות נוכח ההסלמה הזאת בדרום. מה שאנחנו רואים בשבוע האחרון, אמיר, וזה אז, מאז ישיבת הקבינט, מאז יום שבת, אבל בעיקר ישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני, שממנה יצאה הדלפה על העימות שבין הרמטכ"ל גדי איזנקוט לבין שר החינוך נפתלי בנט, לגבי השאלה האם לפגוע בחוליות שמשגרות את הבלונים והעפופונים המציתים האלה של כל אזור הדרום.
צהל שינה השבוע את המדיניות שלו. הוא פוגע יותר בחוליות הללו, למרות שהרמטכ"ל טען בישיבה הזאת שזה בניגוד לעמדתו הערכית. עדיין צהל ערך שינוי והיה הרבה יותר תקיף במהלך השבוע האחרון, ודווקא לפני כניסת שבת מצייץ נפתלי בנט ציוץ מאוד מעניין. הוא זה שדוחף כל הזמן אולי לפעולות קצת יותר חזקות ומשמעותיות, אומר יש עוד מרחק גדול מאוד עד פעולה קרקעית עמוקה לכניסה לרצועת עזה, כדי שלא נסכן חיילים לשווא. הוא אומר המרחק עד לפעולה צבאית עוד ארוכה, זאת אומרת הוא עוד נותן אורך זמן, ולאו דווקא מלחיץ את ראש הממשלה בנימין נתניהו ואת שר הביטחון אביגדור ליברמן, שעד עכשיו אמיר צריך לומר כל הזמן מתנו את התגובות שלהם, ובמידה מסוימת הכילו לא מעט אירועי טרור על הגדר בין ישראל לבין רצועת עזה, כדי להימנע ממבצע לא בזמן שלא מתאים למדינת ישראל. רק הערה אחת, נפתלי בנט מצייץ את הדברים לפני התקרית שאנחנו מדברים עליה, תקרית שקרמלה מצטטת גורמים בכירים בצהל ושמגדירים אותה אירוע חריג מאוד וחמור מבחינת ישראל. שצהל לא יוכל להכיל אותו. מה שמסביר את הערכות המצב התכופות גם בקריאה וגם הערכות המצב הטלפוניות. אנחנו רוצים להתעדכן על המצב בדרום. איתך איציק זוארץ, כתבנו בדרום, אתה נמצא כבר בעוטף עזה. איציק, תאר לנו מה קורה שם. נכון אמיר, אז ממש בדקות האחרונות ההפגנות ההמוניות על גדר המערכת כבר מתפזרות, אבל ברור שהאירועים כאן היו חמורים מאוד, הרבה מאוד פיצוצים, תקיפות של צהל, והכל קורה בגלל אותו ירי צלפים. שמונה מטרות של חמאס תוקף צהל לאורך גבול הרצועה, אבל צריך לומר שמבחינת התושבים, לפחות בשלב הזה, כל האירועים הם באזור הגדר, הם תחומים למרחב הגדר, כך שהתושבים עדיין לא מעורבים בתוך מה שקורה. הצהל הנחה את הרשויות ואת המועצות האזוריות כאן בעוטף עזה להנחות את התושבים לא להתקהל ולהישאר סמוך למרחבים המוגנים, כל אחד בזמן ההתראה שלו. מי שצריך להיות 15 שניות יימצא קרוב מאוד למרחב המוגן, מי שזמן ההתראה שלו ארוך יותר יכול להיות קצת יותר רחוק מהממד, אבל ההוראות האלה מגיעות לכל התושבים בעוטף עזה, לא רק במועצות שקרובות לגדר הגבול. וצריך לומר שזה כנראה רומז לנו על ההמשך, כוננות גבוהה, מתיחות גבוהה מאוד כאן בעוטף עזה לקראת אירועי המשך הערב, כי אנחנו לא רואים שזה נגמר. כן, איציק, תודה בשלב הזה. אנחנו כמובן בגל שידורים פתוח לנוכח האירועים בדרום. נחזור רק על הפרטים למי שמצטרף אלינו עכשיו. בשעות אחר הצהריים נפתחת אש צלפים לעבר כוח של צהל שהיה בפעילות באזור גדר המערכת במרכז הרצועה. מיד אחרי התקרית הזאת צהל בשורה של תקיפות על יעדי חמאס ברצועה עצמה. על פי הדיווחים שמגיעים מרצועת עזה, מדובר בשלושה הרוגים, כולם אנשי הזרוע הצבאית של חמאס. בשעה הזו התייעצות טלפונית בין חברי הקבינט, ובמקביל הערכת מצב של שר הביטחון, שקרמלה את מדווחת לנו עכשיו, נמצא בדרכו לקריה, שם כבר מכונסים הרמטכ"ל וצמרת צהל. אנחנו רוצים לפנות עכשיו אליך בוושינגטון, נתן גוטמן. הבוקר הזה מתחיל במאמר של אנשי הצוות, צוות המזרח התיכון של הנשיא טראמפ בוושינגטון פוסט, שבו למעשה הם מושיטים מעין יד לחמאס, אבל התשובה שאנחנו מקבלים אחר הצהריים ברורה. כן, במאמר הזה אותו כתבו ג'רד קושנר וכן השליח ג'ייסון גרינבלט והשגריר דיוויד פרידמן. הם בעצם מפרטים איך אפשר לעזור לעזה, מה ארצות הברית רוצה לקבל ומה היא מוכנה לתת. מה היא רוצה לקבל? היא רוצה לקבל קודם כל הפסקה של הטרור לכל סוגיו, ואנחנו רואים כבר היום שהתנאי הזה לא עומד על הפרק. מעבר לכך, היא רוצה העברה של הסמכויות על המעברים לרשות הפלסטינית, החזרה של השבויים והגופות, ועוד מגוון של תנאים שאותם דורשים האמריקנים. בתמורה הם מוכנים לתת כסף. הם אומרים, המפתח לסגסוג נמצא בהיענות לדברים האלה. החמאס מוביל אתכם, תושבי עזה, למצב שבו אתם נמצאים במצוקה הנוראית שבה אתם נתונים. אנחנו יכולים לעזור, אבל אך ורק אם תענו לתנאים האלה. הם גם מוסיפים איזושהי הקיצה כלפי מדינות העולם, שלדבריהם ססות תמיד לפרסם גינויים, אבל לא כל כך זריזות עם פנקס הצ'קים, כאשר צריך לשלם לשיקום ולעזרה הומניטרית לעזה. בשורה התחתונה, ההצעה האמריקנית הזאת לא מכילה הרבה. היא אומרת כסף בתמורה לוויתורים מפליגים של החמאס, שכרגע החמאס אינו מתכוון לענות להם. אין שם שום דיון על אופק מדיני כלשהו לרצועת עזה.
נתן, תודה. גל, אני רוצה לחזור אליך. אנחנו ראינו בשבוע שעבר שחמאס איים בשלב מסוים להעלות, הייתי אומר, להגדיל את טווח הירי שלו לעבר ישראל. כמו שאתה דיווחת קודם לכן, 3 הרוגים של אנשים משורותיו. אין ספק שחמאס הולך להגיב בירי רקטי, השאלה היא רק לאיזה מרחק? תשמע, אני לא יודע לעשות החשבונות שחמאס עכשיו עושה אחרי 3 ההרוגים. הם מבחינתם, אם הם עומדים מאחורי זה, וסביר להניח שהם עומדים מאחורי חילופי האש בגבול עזה היום אחר הצהריים, הם עשו את החישוב שהם צריכים לנקום על הרג אחד מאנשיהם אתמול. האם הם הסתפקו בחילופי האש האלה שהיו היום על הגבול, או שעכשיו נפתח מה שנקרא חשבון חדש מול 3 ההרוגים שיש להם בשעות האחרונות, וכנראה כבר 4 הרוגים, אני לא יודע לומר לך. חמאס פה, אנחנו רואים לאורך כל השבוע הזה, אני מזכיר לך שבדיוק לפני שבוע, בסוף שבוע הקודם, היינו ביום סוער למדי עם צבע אדום ותקיפות שם וירי רקטי לכאן. ובמהלך כל השבוע הזה, למרות מכבש לחצים כבד מאוד אמיר, גם של המצרים, גם מסרים ישירים שמגיעים מישראל דרך ערוצי הטלוויזיה לצורך העניין, אבל גם המסרים מהמצרים שהם קיבלו החמאס, וגם המסרים עם לדנוב, שליח האום למזרח התיכון, אמרו להם, רבותיי, אם אתם ממשיכים ככה, ודובר בכלל על בלונים ואפיפונים, לא על ירי שימוש בנשק חם, אם אתם ממשיכים ככה בבלונים ובאפיפונים האלה, אתם מביאים את עזה לסיפה של מלחמה רביעית. ואז מה שראית בתוך חמאס זה קולות מגוונים. פתאום אתה שומע את אלה שאומרים, חבר'ה, בואו ניקח צעד אחורה. אנחנו לא רוצים להביא לעזה מלחמה רביעית רק בגלל עפיפונים ובוערים. ויש את הקול האחר, המיליטנטי יותר, שמי שמוביל אותו זאת הזרוע הצבאית של חמאס, מוחמד דף ומרואן איסה. למרות הנהגתו של יחיא סנואר בשר מבשרם. אנחנו לא יודעים עד לרגע זה איפה יחיא סנואר נמצא בין המוזניים האלה של הקול המתון בתוך חמאס לבין הקול המיליטנטי שמאמין שרק באמצעות מלחמה חדשה יהיה אפשר להביא שינוי מהותי, שורשי של ממש בתוך רצועת עזה. כמו שזה נראה הערב הזה, הקול של הקיצונים בתוך חמאס קצת גובר על קולם של המתונים. זה כרגע. אנחנו ראינו היום אחר הצהריים, בזמן חילופי האש שם במרכז הרצועה, את ישמעיל עניה, מנהיג חמאס ושורה של בכירים בחמאס, פתחי חמד ואחרים, מגיעים לתת רוח גבית למפגינים, מגיעים לאזור מזרח העיר עזה, ומהר מאוד מקפלים שם את העסק, כיוון שפינו את עניה מהר מאוד ברגע שהעסק החל להתחמם. אבל הם עדיין רוצים לתת רוח גבית לעניין הזה של התהלוכות, לבלונים, לאפיפונים. אמר לי מישהו השבוע בעזה, לחמאס יש בעיה. גם אם הוא רוצה לעצור את האפיפונים, הבלונים והבלונים, יש לו בעיה תמידית שתמיד נתקע לו הרוורס. הוא לא יכול לקחת צעד אחורה או שניים. ולכן הם נגררים לתוך הסיפור הזה. כפי שאני אמרתי, מי שכרגע משמיע את הטון החזק יותר, הנשמע יותר, זאת הזרוע הצבאית של חמאס בשטח. כרמלה, אני רוצה לשאול אותך בדיוק בהמשך לדברים האלה של גל. עצם העובדה שאנחנו רואים עכשיו הערכת מצב גם של הצמרת המדינית, גם של הצמרת הביטחונית, זה אומר שמדרגת התגובה של ישראל הולכת לעלות? זה אומר שצהל איננו מוכן לעבור לסדר היום ולעצור בפעילות הזאת שהיא נעצרה בעצם אחרי 8 תקיפות של חיל האוויר ברצועת עזה של יעדים של החמאס. התקיפה הפעם, בניגוד לאירועים האחרונים, היא לעבר יעדים שיש בהם מחבלים. עד עכשיו הודיעו לאותם אנשי חמאס שנמצאים באותם אתרים של החמאס, אנחנו הולכים לתקוף כדי שלא ייפגעו. שינו את המדיניות, תוקפים כשאותם מחבלים נמצאים, נהרגים קבוצה של אנשי חמאס. צהל לא יכול להכיל את האירוע הזה. זה מאוד מעניין מה שאת אומרת. אני רוצה אותך רק לרגע, כי אנחנו שמענו היום, היה ביקור של שר הביטחון היום בעוטף עזה, ושר הביטחון אומר בשיחה עם תושבים, מודה, ההרתעה הישראלית נשחקה, ועכשיו אני מחבר את זה למה שאת אומרת, כלומר, ישראל פה תקפה במטרה לקבות מחיר בחיי אדם. לא הודיעו, בכל מקרה, עובדה שנשארו אנשים מחבלים בתוך אותם אתרים, בתוך אותם מוצבים של החמאס. צהל הוריד את הכפפות, ואני חושבת שהפעילות של צהל תימשך, והשאלה באמת אם זה יביא לאימות, וזה בהחלט אירוע כזה
כפי שהיה, יכול בהחלט להביא לאימות, והם יושבים במערכת הביטחון בצהל עכשיו כדי להכין תגובה בהמשך של הפעילות שהתחילה בשעה 5 בירי של צלף לעבר כוחות צהל. בנקודה הזאת גל אומר קודם שחמאס אתמול בתגובה של חיל האוויר, אחד מהנושב של חמאס נהרג, וחמאס לכל אורך השעות מאז אומר תבוא הנקמה. יכול מאוד להיות שבצד הישראלי הייתה איזושהי שעננות, אנחנו שומעים על האש הזאת שנפתחה לעבר הכוח שהיה על הגדר. צהל שמע את זה, השאלה באמת עד כמה הייתה איכות, אני בוודאי לא יודעת עכשיו לענות על זה, אבל גם העניין הזה בוודאי נבחן, נבדק. בכל מקרה היה ירי שהוא חריג, הייתה פעילות שהיא חריגה וצהל איננו מתכוון לעבור לסדר היום, ואני רואה התפתחות שיכולה להגיע אפילו לאימות. כלומר, במערכת הביטחון, ממה שאת שומעת בשעות האחרונות? גם הודיעו לתושבים ברצועת בעוטף, בינתיים בשלב הזה בעוטף, לפעול על פי הנחיות של ההתגוננות, של פיקוד העורף, יש בהחלט היערכות. צהל במהלך כל התקופה האחרונה נערך עם כוחות מתוגברים, גם התרגיל שנעשה בשבוע האחרון, גם הפריסה של כיפת ברזל, של ההגנה האווירית בגוש דן וגם בדרום. יש עכשיו, סליחה, יש פריסה. אגב שאני עוצר, יש עכשיו דיווחים מעזה על תקיפה של חיל האוויר ממזרח לעיר עזה באזור השכונות תופח וזיתון, זה דיווחים ראשונים שמגיעים מהצד העזתי. אנחנו ראינו לאורך השעות האחרונות תקיפות שבעיקר היו מירי של טנקים. שעה האחרונה אני יכול לומר לך שהתקיפות קצת פחתו ולא שמענו יותר מדי, ועכשיו זה כנראה מתחדש כאשר חיל האוויר לפי הפלסטינים תוקף מה שהם מכנים שטח פתוח. שטח פתוח בדרך כלל זה שם קוד לתשתית תת-קרקעית, ממזרח לעיר עזה, שכונת זיתון, שכונת תופח. אני רוצה רק להתחבר במילה גם למה שקרמלה. עוד עדכון אחד, ראש הממשלה בנימין נתניהו יצא מירושלים לקריה בתל אביב יחד עם שר הביטחון אביגדור ליברמן להתייעצויות ביטחוניות, ואם אתה מדבר על תחושת הסלמה, אז נתניהו מתקרב אל הבור על מנת כנראה להיות קרוב אל האירועים ולקבל את ההחלטות ביחד עם כל הצמרת המדינית ובעיקר הצמרת הביטחונית שנמצאת במשרד הביטחון. תראה, אני אגיד ככה, אני חושב שחמאס לאורך כל השבוע הזה גם בחן את התגובות בצד הישראלי. הם ראו, אני חושב, קודם כל הם קוראים את העיתונים פה, הם שומעים מה הבכירים אומרים, הם שמעו את האמירה על מרחק בלימה שישראל מבינה או מגלה הבנה כלפי זמן בלימה שיקח להם לעצור את העפיפונים והבלונים. אני חושב שבמידה רבה זה חיזק אותם ללכת לכיוון של למתוח את החבל עוד קצת. ואתה שומע היום למשל את סגן מנהיג חמאס ברצועה, חליל אל-חיה, שנמצא בהלוויה של אותו פעיל חמאס שנהרג אתמול, אומר שם, תראו מה הבלונים, בלוני התבערה והעפיפונים עשו למדינת ישראל. המדינה הזו, וזה בטוח אתה תכיר את הביטוי הזה, חלשה יותר מקורי הכביש. איפה אנחנו שמענו את הדברים האלה? נאום נסראללה המפורסם. מנסראללה, מהצפון, מחיזבאללה. את הטרמינולוגיה הזאת מאמץ גם חמאס, וכשהוא רואה שיש לו עוד זמן, ושהמצרים אומרים לו, קחו כמה ימים, ושיש איזושהי הבנה שהוא לא יכול לעצור את העפיפונים והבלונים בבת אחת, למרות שאני אומר לך, הוא כן יכול לעצור אותם בבת אחת, זה נותן לו עוד קצת לשחרר את החבל ולהגיע היום למצב שהחבל הזה כבר כמעט נקרא, אם לא נקרא. בוא רק אנחנו נעשה עוד סיכום אחד קצר, שעכשיו 8:08, נחזור רק על הפרטים שידועים עד כה. בשעות אחר הצהריים נפתחת אש לעבר כוח של צהל שהיה בפעילות במרכז הרצועה, בצד הישראלי כמובן של הגדר. מיד אחר כך צהל בתקיפה נרחבת מהקרקע ומהאוויר לעבר מטרות של חמאס, על פי הדיווחים מרצועת עזה, שלושה או ארבעה הרוגים? אנחנו ארבעה לפי רוב כלי התקשורת בעזה, שלושה לפי משרד הבריאות. ארבעה הרוגים עד לשעה זו, ודיווח של הדקות האחרונות מדבר על תקיפה נוספת של חיל האוויר באזור שכונת זיתון ברצועת עזה. מוצב של חמאס הותקף שם. הקבינט המדיני-ביטחוני עודכן בעדכון טלפוני. ראש הממשלה ושר הביטחון נמצאים בדרכם לקריה בתל אביב, שם כבר מכונן
מכונסים משעות אחר הצהריים, הרמטכ"ל וצמרת צה"ל. יואב, אני רוצה לשאול אותך, אנחנו, לא בכדי אני מניתי את צבר האירועים הזה, זה נראה שאנחנו הולכים לאימות שכולם ניסו להימנע ממנו. ארבע שנים בדיוק חלפו מצוק איתן. התאריך שבו למעשה מציינים אותו היה לפני קצת יותר מעשרה ימים, אבל בעצם אנחנו ארבע שנים, וזה בערך פחות או יותר הזמן שגם במערכת הביטחון ובמערכת המדינית העריכו שזה יהיה משך הזמן, משך ההרתעה כלפי ארגון חמאס. ואנחנו רואים בדיוק את מה שגל אמר, העובדה שהחמאס הולך ומושך את החבל יותר ויותר על מנת לנסות להגיע לכדי האימות הזה. שרים רבים בקבינט המדיני-ביטחוני דיברו על הצורך לבצע מבצע צבאי נרחב, לפחות עד שעות הצהריים היום נדמה היה שההכלה הישראלית הייתה גדולה משמעותית, אבל האירוע שמתרחש בשעות האחרונות משנה את תמונת המציאות הזאת, ויכול מאוד להיות שמעבר... יואב, אני עושה אותך לרגע, כי איציק זוארץ, כתבנו בדרום, מאותת לנו. איציק, אתה נמצא על גבול רצועת עזה, תן לנו תמונת מצב ממה שאתה רואה שם. שמענו מגל ברגר לפני כמה דקות על תקיפה נוספת של חיל האוויר באזור העיר עזה בשכונת זיתון. נכון, אז אנחנו נמצאים ממש באזור הזה, אמיר, וממש לפני מספר דקות ראינו מטוס של חיל האוויר מטיל פצצה, וגם את פטריות האשן כאן מאחורינו. עכשיו מעט שקט, אבל אני מניח שנראה את התקיפות גם בהמשך. זה קורה ממש באזור הזה בתגובה לאירועים הקשים בשעות הצהריים, לתקרית החמורה על גדר המערכת. אם אנחנו מדברים על התושבים, אז צריך לומר שהתושבים נמצאים בשלב הזה לפחות מחוץ לטווח האירועים. האירועים קרו רק על גדר המערכת, אבל בכל זאת צה"ל מוריד הנחיות ליישובים, למועצות המקומיות, והתושבים צריכים להיות גם בשעות האלה סמוך למרחבים המוגנים, וזה כמובן מרמז לנו מה צפוי כאן הלאה. תקיפות של חיל האוויר בצפון הרצועה, במקום שבו אנחנו עומדים ממש בדקות האחרונות. איציק, אני רוצה רק רגע, איציק, אני רוצה להבין, תישאר עם התמונה הזו, תישאר עם התמונה הזו, כי מה שאנחנו רואים, אני מבין נכון, במקום שאתה ממוקם, אנחנו רואים את צפון רצועת עזה, את האזור שנמצא מדרום לברך של בית חנון, במרכז התמונה אני מניח שאנחנו רואים את אזור שכונת סג'איה, אבל מעבר לזה, כל המועצות באזור עוטף עזה קיבלו את ההתראה הזו, אשכול, שדות נגב, שער הנגב, כל אלה? וגם חוף אשקלון, ממש, כל המועצות שמנית, כי ראינו את המשוואה שבה התחיל חמאס בשבועות האחרונים, כאשר צה"ל תוקף, הם מיד יורים רקטות, ואולי צפויה לנו גם תקיפה נוספת של צה"ל, ואנחנו גם רואים את הירי ממש בדקות האחרונות, את הירי של מטוסי חיל האוויר לעבר צפון הרצועה, וכמובן שההערכה שחמאס יגיב, אם לא בדקות הקרובות, אז בהמשך הערב, ולכן ההנחיה לתושבים היא חד משמעית להימצא סמוך למרחבים מוגנים, נכון, עדיין לא להיות בתוך הממדים עצמם, אבל להיות כל אחד בטווח ההתראה שלו, מי שצריך להיות 15 שניות מהממד והלאה, זו ההנחיה לפי שעה לתושבים. איציק, אפשר רק אולי לבקש ממך את ההתרשמות, אתה עשית את דרכך מכיוון באר שבע לכיוון עוטף עזה, תנועה בצירים, ההתנהגות של התושבים, יש את המתח הזה באוויר? תראה, אני יכול לומר לך שהמתח באוויר כבר הרבה מאוד זמן, לא רק היום. אני יכול להגיד לך שאנשים מתקשרים אליי מדי פעם לשאול, אפשר ללכת עם הילד לבריכה, למשל אתמול בצהריים. אנשים חיים כאן במתח גדול מאוד בשבוע האחרון, אם לא בשבועות האחרונים. הנתיבים כאן היו ריקים לחלוטין, אחרי שאנשים הבינו שצה"ל תוקף בעוצמה ברצועת עזה, התקיפה שהייתה לאחר אותה תקרית בגדר, אז אנשים כבר הבינו, כי הם למדו כבר מה המשוואה בשבועות האחרונים, ולכן יכולנו לראות שכולם נמצאים בבתים שלהם במעין כוננות ספיגה, מבינים שיכול להיות כאן, יכולה להיות כאן אזעקת צבע אדום בקרוב. איציק זוארץ, יואב, ממש בקצרה, כי אנחנו לפני הכותרות. עד עכשיו נמנע הקבינט מלקיים איזושהי פעולה צבאית בגלל העניין הסורי. דווקא ההתקרבות לרוסיה והסכמות לגבי מה שקורה שם עם איראן, יכול מאוד להיות מקרב אותנו למבצע צבאית בדרום. אנחנו נרחיב על כך בהמשך. אנחנו מתקרבים לשעה 8, השעה עכשיו 3 דקות לשמונה. הכותרות, ואנחנו ממשיכים. בחדשות השבוע, חילופי אש קשים בגבול הרצועה,
משרד הבריאות הפלסטיני מדווח על הרוגים ופצועים. פרסום ראשון, נבדק חשד שההורים קיבלו סיוע מהצוות הרפואי בקבלת אבחונים כוזבים. תיק בזק, השר לביטחון הפנים יקרא להעיד, ייתכן שבידי החוקרים הקלטות שלו. סערת חוק הלאום, אם תוגש עתירה נגד חוק היסוד יוכל בגץ לדון בה, אך סיכויה להתקבל נמוכים. עוד ועוד מעסיקים מצטרפים לשביתה ולמחאה נגד חוק הפונדקאות, הסיכוי שיתוקן אפסי. טרור הבלונים והפיפונים, יומן החופש הגדול של ילדי עוטף עזה. לפעמים אני שרה לעצמי את השיר מה שהמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, וככה אני מרגישה יותר בטוחה, כי אני יודעת שבורא עולם שומר עלינו. לאן הולכים הכלבים כשהזקנה מגיעה? סיפורו של הלוחש לכלבים מכפר יהושע. תסתכל, רוקי מחייר. למה להרדים אותו? אבל לך קשה לראות את זה. וגם נבחרת הכדורמים מיוקנעם שעשתה היסטוריה וקפצה למים של אליפות אירופה. יש הרבה תפיסות לו בגד ים, משהו לא רואה מתחת למים בצל. חדשות השבוע עם אמיר בר שלום. שוב שלום לכם, אנחנו כאמור במשדר מיוחד, גל פתוח בעקבות האירועים בדרום. נאמר רק בשעות אחר הצהריים נפתחת אש לעבר כוח של צהל שהיה בפעילות במרכז הרצועה. מיד אחר כך סדרת תקיפות של צהל, כולל בדקות האחרונות לעבר מטרות של חמאס ברצועה. אנחנו איתך עכשיו, איציק זוארץ, על גבול רצועת עזה. איציק, תמונת מצב של מה שקורה עכשיו ואיך זה התחיל. כן, אז ממש בדקות האחרונות, אמיר, אנחנו נמצאים בצפון הרצועה, אז ממש בדקות האחרונות תקיפות של כלי טייס של חיל האוויר, ויכולנו לראות ממש כאן מאחורינו את פטריות האשן שעולות ממוקדי הפיצוץ, והכל מתחיל, אמיר, בשעות הצהריים, הפגנות, כמו בכל יום שישי בארבעת החודשים האחרונים, הפגנות אלימות שאנחנו רואים בהם גם זריקת מטענים, גם רימונים לעבר כוחות צהל, אבל אז צלפים מרצועת עזה פותחים באש לעבר כוח של צהל, אירוע מאוד מאוד חריג שצהל מחליט בעקבותיו לצאת בתקיפה רחבה נגד עמדות חמאס, עמדות קדמיות של חמאס, וזה הנועל כאשר יש ירי על כוח. צהל תוקף מיד עם הכלים שהכי זמינים לו באותו רגע, הוא יורה באמצעות טנקים לעבר כמה עמדות חמאס, שמונה עמדות חמאס, לפחות שלושה הרוגים לפלסטינים, אנשי חמאס, ולאחר מכן תקיפה גם של חיל האוויר, תקיפה מאוד מאוד מסיבית. צריך לומר שמבחינת התושבים האירועים האלה נמצאים בתחום הגדר, הם לא מעורבים בתוך זה בינתיים, אבל כמובן שהמתיחות כאן מאוד מאוד גבוהה, כי התושבים יודעים לאחר תקיפה של צהל בדרך כלל מגיעות רקטות, וגם צהל מנחה את התושבים בדקות האחרונות, יש להישאר סמוך למרחבים מוגנים. איציק, תודה. כרמלה מנשה, כתבתנו הצבאית, אנחנו איתך. גל תקיפות של צהל, במה שאת שומעת מגדירים במערכת הביטחון, האירוע החמור ביותר מאז צוק איתן, עם סיכוי ממשי לגלישה להסלמה. לחלוטין זאת הערכה, ועל כן ביום שישי בערב, שר ביטחון, ראש ממשלה, רמטכ"ל, ראש אמן, ראש אמץ, ראשי שבק, מכונסים בקריה באופן חריג. מבחינתם אירוע חריג. התקיפות האלה שהיו עד כהן רק ההתחלה. צהל איננו מתכוון להכיל את האירוע הזה. מבחינת הצבא זהו אירוע החמור ביותר. והתקיפות האלה והפעילות של צהל תימשך, כשלנגד עיניהם כמובן כל התוכניות שהן מוכנות כבר תקופה מאוד ארוכה לאפשרות של הסלמה ושל אימות. בינתיים אנחנו לא רואים ירי של החמאס, ירי מנגד, אבל יש בהחלט הוראות מאוד חד משמעיות לתושבים להיערך כאילו מדובר בעצם בתקופה בתקיפה של גם של החמאס וגם בהסלמה כוללת שיכולה לקרות. גל ברגר, אתה כל העת, אני רואה אותך קשוב לנעשה בעזה. יש כבר תגובה של חמאס מעבר להודעה שלו על ארבעה מאנשיו שנהרגו? לא, אין כרגע. תראה, קודם כל אחרי שעת הפוגה
בתקיפות של צהל בעזה. בדקות האחרונות זה מתחדש שם, ויש עוד תקיפות של חיל האוויר, האחרונה שדווחנו עליה משם, תקיפה ממזרח לעיר עזה. בעקבות חילופי האש שהיו שם אחר הצהריים על הגדר במרכז הרצועה, ישראל תוקפת שורה של מוצבים, 4 הרוגים פלסטינים מונים בעזה עד לשעה זו, 3 מהם אנשי הזרוע הצבאית של חמאס, גדודי זדין אל-קסאם, ועוד אחד כנראה נמנה עם אחד הפלגים של הפתח, שאולי מסונף בצורה כזו או אחרת לחמאס. חמאס איים אתמול, אני מזכיר, שבתגובה להרג אחד מאנשיו ברפיח, באחד המוצבים שלו שם, בתקיפה של צהל, ישראל תשלם בדם. והיום אחר הצהריים, במקביל לחילופי האש, הוא חזר על האיום הזה בערוצי הסושיאל מדיה שלו, המדיה החברתית. עד לרגע זה, אז אנחנו כבר כמה שעות אחרי האירוע, עד לרגע זה הזרוע הצבאית של חמאס לא מגיבה על הרג שלושת אנשיה. הם אומרים, הם אנשים שלנו, הם לא אומרים נקמה בוא תבוא כפי שהורגלנו בעבר. יכול להיות שהם עוד יפרסמו הודעה כזו. ועוד מילה לומר, היום חמאס הוציא כמה מאות, אולי כמה אלפים בודדים לחמישה מוקדים לאורך גדר המערכת ברצועת עזה. הוא הגדיר להם שעתיים וחצי, כלומר להתפזר הביתה בסביבות השעה 7:30 בערב, וזה אכן קורה, כאשר בשעה האחרונה אנחנו רואים את האנשים מתפזרים. וכעת יש הודעה של דובר צהל, בשעה זו החלו מטוסי קרב של חיל האוויר בתקיפה נרחבת של יעדים של מטרות טרור ששייכות לארגון החמאס ברחבי רצועת עזה. כפי שנאמר, כפי שאמרנו, צהל רק החל את הפעילות שלו, ושהיא כנראה תימשך הלילה. מוטי גילת, אמר אלמוג, אני לא הצגתי אתכם, אז שבת שלום, אנחנו שבת שלום. נגיע בהמשך הערב הזה לעניינים המשפטיים, אבל אנחנו כרגע בעתיה של של ההסלמה הזאת. שלום גם לך, חבר הכנסת דוד ביטן מהליכוד. אנחנו גם מיד נהיה איתך בעניין הזה. אבל תחילה, שר הביטחון אומר היום כי ישראל קרובה מאוד למבצע צבאי בעזה. הוא אומר את הדברים כמובן עוד לפני ההסלמה של שעות אחר הצהריים. הנה, כך זה נראה ונשמע. אחרי יממה של שקט, אחר הצהריים שוב חילופי אש בגבול הרצועה. מעט אחרי השעה 4 נפתחת אש צלפים לעבר כוח שהיה בפעילות ליד גדר הגבול. בתגובה, צהל פותח בתקיפה נרחבת מהאוויר ומהקרקע לעבר מטרות חמאס. עוד לפני חילופי האש הקשים הערב, מגיע שר הביטחון לסדרות ומשגר איום לחמאס. אנחנו משתדלים להיות שקולים ואחראים. אך ראשי חמאס בכוח מובילים אותנו למצב שלהם ברירה. ואם ימשיכו להוביל אותנו למבצע רחב היקף, אז נלך למבצע רחב היקף. הרבה יותר כואב מצוק איתן. עד לשעות הערב דווח ברצועה על לפחות 3 הרוגים בתקיפות צהל. נראה שהפעם הדרג המדיני בישראל לא המתין עם התגובה שמטרתה הייתה לגבות מחיר. בעיה אמיתית זהו השחיקה בהרתעה, זאת שינוי במשוואה, וזה כמובן תחושת הביטחון שהיא לא פחות חשובה מן הביטחון עצמו. השאלה עתה כיצד יגיב חמאס אחרי שבשבוע שעבר איים להרחיב את ירי הרקטות גם לגוש דן. מי שחשב שהקיץ הקרוב יעבור בשקט כנראה התבדה. חבר הכנסת דוד ביטן, אנחנו על סיפה של, אני רוצה להגיד מלחמה, אבל עימות נרחב ברצועת עזה? זה הולך כנראה לכיוון הזה. למרות שהמצרים מנסים לעשות משהו. כולל בשעות האחרון אתה מעודכן? לא, אני לא מעודכן, ודאי שאני לא מעודכן. אבל זה לא יכול להימשך באופן הזה. אין ספק בכלל, ונצטרך להגיב בהתאם. היינו צריכים להגיב כבר לפני חודש וחצי. לפחות מהזכירות הביטחוניות שאתה מקבל ושומע, זה בדרך כלל קורה לכם בימי שני בישיבות הסיעה שלכם, אתה מתרשם שישראל למעשה מכינה כבר את תוכנית המבצע הבאה, וזה רק עניין של מה? עניין של אירוע ואישור קבינט כרגע? ראש הממשלה ושר הביטחון לא רוצים לנקוט במבצע, על זה אין ויכוח בכלל. לצערי הרב, כנראה שאין ברירה. יש איפוק גדול גם שלהם וגם של צה"ל, אבל זה לא יכול להימשך יותר מדי. בינתיים מי שמורתע זה אנחנו, לא הם. ההרתעה היא בכיוון הפוך היום. זה המצב. בהנחה שאנחנו מדברים על אירוע החמור ביותר מאז צוק איתן, אתה מתרשם שהאירוע הזה,
סדרת התקיפות של חיל האוויר, העובדה שיש דיון קבינט דחוף עם ראש הממשלה ושר הביטחון. אני מתרשם שלא יעזור שום דבר, ויצטרכו לעשות פעולה שם נרחבת, כדי להחזיר את ההרתעה ולהחזיר את השקט. כששר הביטחון אומר, המבצע יהיה עכשיו הרבה יותר נרחב מצוק איתן, זה אומר מה? למוטט את חמאס? אני אומר, לא ניתן למוטט את חמאס. זה המצב כיום. אי אפשר. ולכן גם לא מדברים במונחים האלה. אבל צריכים לעשות פעולה עם הרשות הפלסטינית ועם המצרים כדי להחזיר את ה... להוציא את החמאס ולהחזיר לשם את מי שצריך. החמאס לא יכול להישאר שם. להגיד לך שאפשר למוטט ארגון טרור. החמאס. הדרך היחידה זה להחזיר לשם את הרשות, והם לא רוצים כרגע, כי הם, יש להם כל מיני תנאים. אבל זאת הדרך היחידה. אנחנו לא צריכים להיות שם, זה ברור, על זה אין ויכוח. אנחנו רוצים רגע להתעדכן במצב בעוטף עזה. חבר הכנסת חיים ילין מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. שלום לך, חבר הכנסת ילין. שלום. שלום, חבר הכנסת ילין, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. קודם כל, אפשר לקבל את תמונת מצב מהזווית שלך בעוטף כרגע שקט, אבל ההוראה שקיבלתם להישאר ליד מרחבים מוגנים? לא, קודם כל כן, אבל לא שקט, בכלל לא. אנחנו, תראה, יושב לידי רון חולדאי שבא להזדהות עם עוטף עזה, ואנחנו ביחד אוכלים ארוחת ערב, והוא שמע איך החלונות פה רועדים. יש תגובה של צה"ל. וכנראה התגובה תמשיך, וזה ההזדמנות באמת, אני אומר לך את זה בשיא הרצינות לאחר. מ-30 למרץ שחיילי צה"ל נמצאים פה על הגבול, שומרים עלינו, לחזק אותם, לחזק כל מי שנמצא שם על הגבול למען הביטחון שלנו, זה אחד הדברים הכי חשובים. העורף הוא חזק, יש לנו צבא חזק, בסוף מה שנדרש זה שהקבינט יקבל את ההחלטות הנכונות. אתה מתרשם, רק רגע, כשאתה אומר, רגע, חבר הכנסת לי, אני רוצה לעצור אותך כאן, כשאתה אומר החלטות נכונות ואתה שומע על הערכת המצב הדחופה כרגע של ראש הממשלה ושר הביטחון עם הרמטכ"ל והמטכ"ל בקריה, אתה מתרשם שישראל הולכת למבצע בעזה? אני לא יודע אם היא הולכת למבצע בעזה, אני אומר לך עכשיו מה אני חושב שפעם אחת ולתמיד צריך לעשות, צריך לשנות את האסטרטגיה. אי אפשר כל פעם לעקות מסבב לסבב. לעקות מסבב לסבב ולהישען רק על הרתעה ולהרחיק את הסבב שהוא נחוץ. אין דרך אחרת, לא יעזור כלום. בסוף צריך לתת מכה מאוד כואבת לחמאס הצבאי, ולהחליש אותו בצורה כזאת שיחתמו על הסכם לטווח ארוך, ובאותו רגע לגייס את כל מדינות העולם בשביל לשקם את רצועת עזה. אי אפשר לעשות את זה היום, בשביל זה אתה צריך לצאת לסבב, בשביל זה צריך לצאת למבצע, ולא לצאת למבצע בשביל שעוד שנתיים שלוש, עוד פעם יהיה באותו מקום. בזהירות המתבקשת, חבר הכנסת ילין, בזהירות המתבקשת, אתה חושב שאירוע כמו היום הוא באמת עילה לצאת למבצע הזה? שאין אירוע שאתה יוצא למבצע. יש עילה ברגע שאתה שינית את התפיסה האסטרטגית שלך ואתה רוצה להכריע, ואז אתה יוצא מתי שאתה רוצה, ויש את מה שקרה באופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן, מאותו דבר, אתה נגרר שם בעקבות האירועים, אבל לא בגלל שיש לך אסטרטגיה מסוימת. אתה נשען, וראש הממשלה והקבינט נשענים על הרתעה, על כוח הרתעה של צה"ל, ברגע שהוא פק תוקף, כי יש לו תוקף לדבר הזה, למוצר הזה שנקרא הרתעה, אתה נמצא עוד פעם כמו שאתה היום. אני מזכיר לך שכבר 3 חודשים אנחנו תחת טרור עפיפונים ובלונים, וזאת הסלמה הרביעית בירי מסיבי גם שלהם עלינו, מ-200 טילים בסוף שבוע שעבר עד 145 ביום אחר ועוד 80 ביום אחר. Okay. לכן לא יפתיע אותי אם תהיה תגובה קשה של צה"ל, הם יגיבו בחזרה, אנחנו נגיב בחזרה, לאן זה יוביל? לאותו מקום שאנחנו נמצאים היום. די עם הרתעה ודי להרוויח זמן, צריך לקבל החלטות אסטרטגיות. אני מניח שאתה כמוני קורא את המציאות ומבין שהחלטות אסטרטגיות כאלה כנראה יתקבלו לנוכח האירועים האחרונים ומה שאנחנו שומעים על המתרחש בקריה בתל אביב. אתה נמצא, כמו שאמרת, לידך נמצא ראש העיר תל אביב רון חולדאי, וצריך לומר, גם אצלך יש כיפת ברזל וגם אצל רון חולדאי יש כיפת ברזל. אני יודע לך אם תעביר את מכשיר הטלפון שנשוחח גם איתו. אני אעביר, אבל כיפת ברזל אצלנו היא קצת מוגבלת, אבל ללא קשר שיש כיפת ברזל ויש כיפת ברזל. בסוף, אם באמת יש שינוי אסטרטגי, אין ספק שכיפת ברזל בתל אביב תבוא שעות נוספות, ואני מעביר לך אותו. בבקשה. ראש העיר תל אביב רון חולדאי, שלום, שבת שלום לך. שלום.
רון חולדאי, שבת שלום לך. שבת שלום. אתה נמצא כרגע בעוטף עזה, אבל אני מניח שאתה מעודכן גם כן על פריסה שהייתה במהלך השבוע של כיפת ברזל בתל אביב. אתם מוכנים אם וכאשר יפרוץ עימות או חמאס יחליט להרחיב את מעגל הירי? תשמע, כל מדינת ישראל מוכנה. אנחנו מוכנים במידת יכולתנו לכל תרחיש שישנו, לפי התרגולות שיש לנו, בהתאם להוראות מערכת הביטחון, כמו שמדינת ישראל כולה מוכנה לקראת כל מה שצריך להיות. אתה לא קיבלת בשעות האחרונות איזושהי התראה כזו או אחרת על מוכנות? לא, אני לא קיבלתי התראה. אני כרגע מבלה בנופש, בעוטף עזה. אני חי בצימר, בנפסור, מבלה עכשיו את ארוחת השבת עם חיים ילין בחדר אוכל הנהדר של קיבוץ בארי, ומראה השתתפות עם החבר'ה בעוטף עזה. אתה שמעת את הדעה הפיצוצים? אתה טייס קרב לשעבר, אני מזכיר לך, ועכשיו יש כבר הודעה רשמית של דובר צה"ל על תקיפת מטוס לקרב ברצועת עזה. אני מודה לך שהזכרת לי שהייתי טייס קרב בעבר, אבל כן, שמעתי את ידי הפיצוצים, שומעים פה הכל, רואים את הכל, מדברים ומעודכנים מחיים ילין שיושב על ידי, יהיו אליו מתקשרים יותר מאשר אליי, פלוקר כף עזה. כן, חיי שגרה בעוטף עזה. און חולדאי, תודה רבה לך, תודה בשמנו גם לחיים ילין. אנחנו קופצים לנקודה אחרת, זה היה מרכז העוטף באזור מול מרכז הרצועה, עכשיו אנחנו לצפון הרצועה, סמוך לגדר המערכת בבית חנון. יציק זוארץ, אנחנו איתך, התקיפות נמשכות, אני רואה שהאור יורד. כן, השמש שוקעת על עוטף עזה, התקיפות נמשכות, אני מניח, בדרום הרצועה, לא באזור שלנו, אנחנו עדיין לא רואים כאן המשך תקיפות, אבל ראינו את ההודעה של דובר צה"ל, הודעה בהחלט חריגה. בדרך כלל דובר צה"ל מודיע לאחר התקיפות, ועכשיו הוא מודיע לנו שהוא החל בתקיפה נרחבת, ובהודעה הזאת הם גם מפרטים למה. גם בעקבות האירוע החריג שראינו בשעות הצהריים, וגם בעקבות שרשרת הפעולות הבלתי נגמרת של חמאס בחודשים האחרונים, החל מצעדת השיבה, כל פיגועי הגדר, ירי הרקטות, וכמובן הפיפוני התבערה. וצריך לומר, התקיפה הזאת של צה"ל החלה, אני מניח שהיא תימשך בשעות הקרובות. מבחינת התושבים, אנחנו לא רואים ירי רקטות לפחות בשעה הזאת. אמרנו כבר שהם הונחו להישאר סמוך למרחבים המוגנים, אבל אני יכול לומר לך שיש הרבה מאוד תושבים שגם את ארוחת השבת מקיימים בשעה הזו בממד. הם אומרים לי, נלך לישון הלילה במרחבים המוגנים. יש תושבים גם שצלצלו מיד לבני משפחה כאשר הם ראו את ההודעות על תקיפה נרחבת של צה"ל, ויצאו לקרובי משפחה שנמצאים מחוץ לאזור הזה. מתוח מאוד כאן בעוטף עזה. איציק, תודה. תמר, אנחנו עכשיו איתך. צריך לומר, מזכיר הממשלה היה בעבר... היה בעבר... היועץ המשפטי לממשלה, שהיה גם מזכיר הממשלה, נכון? היה מזכיר הממשלה, ומתמחה בדין בינלאומי. לפני שהוצאים למבצע כזה, ואנחנו רואים, יודעים בדיוק מה קרה במבצעים האחרים, הוועדת גולדסטון הידועה, יש למעשה, ברגע שישראל מחליטה על מדרגות תגובה, וסביר להניח, כמו שקרמלה אומרת, יהיו לנו עוד תגובות במהלך הערב הזה, ישראל עדיין שומרת פה על העניין הזה של הדין הבינלאומי, מה שנקרא מטרה לגיטימית. לחלוטין. קודם כל, כמו שאמרת, היועץ המשפטי לממשלה, זאת ממש המומחיות שלו, טרור משפטי והנושא של דין בינלאומי. אגב, רק אני רוצה אותך, הוא גם שומר שבת, וסביר מאוד להניח שהוא גם כן... שהוא יתעדכן בעניין הזה, וגם העוזר הבכיר שלו בתחום הזה, ויש סביבו לא מעט שמבינים. יש פה נקודה מאוד מעניינת. עם השנים, במיוחד אחרי צוק איתן, ערכו איזשהו שינוי, כלומר, כל הזמן יש התפתחות של הליווי המשפטי. מצד אחד מרחיבים את האפשרויות שמאפשרים לצבא ולמערכת הביטחון לאפשר לפעול, נותנים להם יותר ויותר גב משפטי. מצד שני, יש יותר מודעות גם למה שקורה מבחינה בינלאומית ואיך שרואים אותנו. ומה קו ההגנה שרואה אותו גם היועץ המשפטי לממשלה וגם אחרים? הוא בירושלים. בג"ץ, בית המשפט העליון. היועץ המשפטי לממשלה, ולא בכדי, אמר לאחרונה כמה פעמים שחייבים לשמור על עצמאות בית המשפט העליון מבחינת הדין הבינלאומי. למה זה קשור? כי כאשר רוצים להקים ועדות כמו גולדסטון, צריך שידעו שישראל מסוגלת לחקור את עצמה, ויש לה מערכת עצמאית ששופטת וחוקרת, ולכן הוא אמר חלק מהמערכה המשפטית הבינלאומית, זה בית משפט עליון עצמאי.
גל ברגר, אתה מתעדכן, אבל בזמן שאתה מעדכן אותה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. יכול להיות שחמאס הלך צעד אחד רחוק מדי? יכול להיות, ומיד אני אגע בזה, אבל קודם כל אני אומר לך שלמרות ההודעה של דובר צהל שהחלה תקיפה נרחבת או רחבה, אני לא זוכר בדיוק מה המינוח של חיל האוויר ברצועה, הודעה שיצאה ב8:02, אנחנו מאז ההודעה הזאת לא שומעים על תקיפות של צהל ברצועה, תקיפה האחרונה שמענו עליה הייתה מעט לפני השעה 8:00, ומאז שקט שם, זה ככה כדי לחבר אותנו לשטח. תראה, חמאס, במידה רבה, היום הזה היה יום מבחן. יום שישי, כבכל ימי שישי הקודמים, ראינו את הבלונים והפיפוני התברה, והיום הזה היה מבחן. למה יום מבחן? כיוון שזה בא אחרי שבוע מאוד מאוד מתוח, שחמאס באמת מתח את העצבים עד תום, וכשיש עליו לחצים גדולים מאוד, גם ממצרים וגם מגורמים אחרים, להפסיק עם הבלונים והפיפונים. ובסוף, ביום המבחן הזה, מה אנחנו רואים? פחות בלונים ועפיפונים, אבל ירי ושימוש בכוח, שימוש בירי בנשק חם בחסות ההפגנות. כך שבמבחן הזה אפשר לומר חמאס קשל אם מישהו החליט לשים את המבחן הזה לפתחו. כי אני חושב שבישראל גורמים רבים לא ידעו להעריך, וגם אנחנו, גם הפרשנים והכתבים, אף אחד לא באמת ידע להעריך לאן חמאס רוצה להוביל את האירוע הזה. כי יש כמה קולות בחמאס, וחמאס גם שומע את הקולות הפנימיים בתוך רצועת עזה. אני חייב לומר לך שהשבוע אנחנו שמענו משהו שאני לא שמעתי שנים מרצועת עזה. אנשים שכותבים מאמרים בפומבי או מתבטאים בפומבי ברשתות החברתיות נגד חמאס, נגד העניין הזה שהוא מוביל אותם עכשיו עם הראש בקיר אל תוך מלחמה חדשה. סופיאן אבו זיידה שאנחנו מכירים, שהיה שר ברשות הפלסטינית וגר בג'באליה, הוא שומע את ההפצצות הערב שם. כותב השבוע מאמר ואומר לחמאס, אתם רוצים לקחת אותנו למלחמה רק בגלל בלונים ועפיפוני תבערה? וביממה האחרונה, מה אנחנו רואים ברשתות החברתיות? מתחיל איזשהו השטג, איזושהי מגמה של השטג, תעצרו את המלחמה, בערבית. אנשים בעזה שכותבים לחמאס, תעצרו את המלחמה. אנחנו, עוד לפני הסבב הזה שהחל מחמש אחר הצהריים. המשמעות של מה שאתה אומר עכשיו, עצם הציסה הזו ברחוב, שלא ראינו הרבה מאוד זמן, יכולה להוות גורם מרסן כלפי חמאס? אז תראה, הציסה הזו קיימת לכל אורך הימים האחרונים, והלחצים מצד המצרים ואחרים קיימים לכל אורך הנשימה. ואורך הנשימה שישראל נתנה למצרים כדי שיעבדו וכדי שירסנו את חמאס, נמשך לכל אורך הימים האחרונים, ובסוף מה אתה רואה? באים אנשי חמאס היום ופותחים באש בחסות ההפגנות. אז זה אולי עונה במידה רבה על השאלה שאתה שואל. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אני חושב, אני מאמין שהסבבים החד יומיים, יממה של רקטות וצבע אדום ותקיפות בעזה, בראיית חמאס זה משרת אותו. הוא רוצה בסבבים החד יומיים האלה, כי זה מבחינתו יכול להביא לו את החבילה יותר מהר. ומהי אותה חבילה שהוא מכוון אליה? מהי אותה חבילה שהוא מכוון אליה? חבילת הקלות לעזה, לחצים מכל הכיוונים, כולם נכנסים לאיזושהי תחושה של חירום. זה מה שהוא רוצה, זה מבחינתו יכול להביא לו את החבילה, ולכן הוא שואף לסבבים החד יומיים האלה. השאלה אם פה הוא לא מותח את החבל יותר מדי. הכדור פה במגרש של ישראל במידה רבה. כי היא תחליט אם החבל נמתח יותר מדי, או שהיא עדיין מסוגלת להפעיל. לא בטוח שבשעות האחרונות הכדור בשטח הישראלי. אנחנו מיד נהיה איתך, חבר הכנסת ביטן. אני רוצה שתשמע איתי, אנחנו שוחחנו אחר הצהריים, וזה היה עוד לפני ההסלמה, ממש כמה דקות לפני האירוע של הירי לעבר חיילי צהל. אנחנו שוחחנו עם פרופסור שמחה גולדין, שב-12 שבועות האחרונים נמצא כל שבוע באוהל מחאה ליד גדר הרצועה. הנה הדברים. שלום פרופסור שמחה גולדין. שלום לך. אז אפשר לומר שהיום הזה אתה יכול להיות קצת יותר אופטימי אחרי המאמר שהתפרסם בוושינגטון פוסט, שאומר במפורש חמאס חייב להחזיר את גופות החיילים והאזרחים שהוא מחזיק? אני חושב שאנחנו צריכים להיות אופטימיים במידה זהירה, כי עדיין אני לא שמעתי את ראש הממשלה שלי אומר את זה. זה שבארצות הברית אומרים את זה, זה רק מגדיל את החרפה, שהאיש ששלח את הבן שלי לקרב ולא החזיר אותו מהקרב, וגם לא דרש להחזיר אותו כשהוא סגר את הקרב הזה מול החמאס אחרי מלחמת צוק איתן, עדיין הוא לא אמר שהדר ואורון הם עניין הומניטרי, וכעניין הומניטרי זה צריך להיות העניין שיגיע לפני כל העניינים האחרים. זאת הייתה התחייבות של ראש הממשלה
למשפחת גולדין, ואני הבנתי שגם למשפחת שאול. לפני 3.5 שנים או יותר, כשנפגשנו איתו פעם ראשונה, הוא אמר, לפני כל הסכם עם עזה, לפני כל שדרוג של עזה, לפני שיקום של עזה, pre-condition, בלשונו, החזרת החיילים. כן, אבל עצם זה, פרופסור גולדין, בינתיים עברנו את ההסכם הטורקי. נכון, אבל עצם זה, כן. עצם זה שהדברים האלה נאמרים בצורה מפורשת על ידי הנציגים האמריקאים, יכול להיות שיש כאן איזשהו מהלך מאחורי הקלעים שאפילו אתה ממודר ממנו? יכול מאוד הכל להיות. אני לא יודע מה קורה. אבל אני לא אזרח אמריקאי, ואני רוצה שראש הממשלה שמוציא חיילים לקרב, הוא זה שיביא אותם והוא זה שינהל את זה. וכך אנחנו נשיג שבפעם הבאה הדברים האלה לא יקרו. יביאו את החיילים משדה הקרב ויביאו את החיילים בהסכם בסוף הקרב. ולא משפחות אחרות יצטרכו לחכות 4 שנים ומי יודע עוד כמה, עד ש... ממשלת ישראל והקבינט תביא את החיילים חזרה משדה הקרב. מתי העדכון האחרון? זאת הפעם האחרונה שזה קורה. מתי העדכון האחרון שקיבלתם מהמערכת, אני אקרא לזה, בין אם זה המתאם ירון בלום, ובין אם זה ראש הממשלה או מישהו אחר במערכת הביטחון? אני לא מדבר על הדברים האלה. הפגישה האחרונה שלנו עם ראש הממשלה הייתה באפריל, באמצע אפריל, בשבוע שאחרי פסח, מאז... ובמיוחד בחודש האחרון, בחודש של ההזכרות של צוק איתן, אנחנו לא מקבלים ידיעות, אנחנו מקבלים ספינים. והספינים האלה מטשטשים את העצב ואת הקושי של המשפחות השכולות במהלך החודש האחרון. כל יום יש לנו הזכרות, וכל יום יוצא איזה ספין אחר. העיקר להרגיע את הרוחות, העיקר שיהיה שקט, שלא יתרדו מזה. אבל הציבור כבר הבין את זה, המשפחות השכולות הבינו את זה, החיילים המילואימניקים הבינו את זה, וכולם הבינו, הציבור הבין, ראש הממשלה צריך להפעיל לחץ על החמאס, וצריך להביא את הדר ואורון מתוך לחץ על החמאס, וזה התפקיד של ראש הממשלה. אם ממשלת ארצות הברית עוזרת בזה, אז זה מצוין. זה כתוצאה גם ממעמד שאנחנו כמשפחה עשינו בארצות הברית ובאום. אבל מי שצריך להוביל את זה, מי שצריך להגיד את זה, מי שצריך להנחיח את זה, זה ראש הממשלה, כל ראש ממשלה. אתה מרגיש שאנחנו מדברים, אתה נמצא בעוטף עזה הבוקר הזה, גם שר הביטחון בעוטף עזה, ופחות או יותר הוא אומר, אנחנו כנראה בישורת האחרונה לקראת עימות כזה או אחר עם חמאס, אלא אם חמאס יתעשת ויפסיק את הפעילות לאורך הגבול ואת בלוני התבירה. אתה מתרשם שמהלך כזה, עימות כרגע עם חמאס, ישרת המטרה שלכם? מי שמדבר על עימותים עם החמאס, הוא משתדל להפחיד. אנחנו קוראים לאזור שבו אנחנו נמצאים עוטף ישראל ולא עוטף עזה. אנחנו לא עוטפים את עזה, אנחנו עוטפים את ישראל. כך אנחנו קוראים למקום הזה. אם אנחנו היינו נחושים, ואם היינו מפעילים את מה שהמשפחה שלי ביקשה לפני 3.5 שנים, החמאס היה מבין, החמאס היה חושש, ולא היה מפחיד אותנו בכל מיני דברים. הספינים האלה שעוד מעט מתחילים במלחמה ועוד מעט זה יתהפך עלינו ועוד מעט משהו יקרה, הם ספינים שנובעים מחולשה ומכנעה לטרור, לא מתוך עוצמה ולא מתוך הרתעה. זה מה שאנחנו מרגישים כאן בעוטף, וזה מה שאנחנו רואים פה. נמצאים פה החקלאים שגרים באזור, נמצאים פה חיילי צהל, נמצאים פה אנשים שבאים מכל הארץ, וזה מה שהם אומרים. צריכה להיות נחישות, צריך להיות אומץ, ולא צריכה להיות פחדנות. למה אתה קורא, רק ממש לסיום, פרופסור גולדין, למה אתה קורא נחישות? לעצור את הזרמת המים ולצורך העניין הדלק לחלוטין? להפסיק את החשמל? אז מה זה נחישות? ממש לא. ממש לא. אז אני אסביר. אנחנו מעולם לא אמרנו שצריך להרעיב את עזה, ומעולם לא אמרנו שצריך להפסיק את החשמל. אנחנו אמרנו שכל מה שקשור לשיקום ולשדרוג של עזה צריך להיות מותנה ובראש ובראשונה בהשבת החיילים. זה עניין הומניטרי, החוק הבינלאומי עומד לצידנו, ותפסיקו להפחיד את הציבור בזה שאנחנו רוצים להריב את עזה. ההפך. כל דבר צריך להיות מותנה בהחזרת החיילים. אם היינו עושים את זה ואם נעשה את זה, החיילים יובאו הנה. וזאת הדרך שבה צריך לפעול. כל שיקום וכל שדרוג וכל דבר צריך להיות מותנה בהחזרת החיילים. כשזה יהיה ברור, כמו שאמריקאים אומרים, גם ראש הממשלה יגיד את זה, אז החיילים יוחזרו. פרופסור שמחה גולדין, אביב של סגן הדר גולדין, זכרונו לברכה, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו מהמחאה השבועית שלכם בגבול עזה. תודה לך. תודה.
חבר הכנסת ביטן, אתה שמעת את הדברים האלה שהקלטנו כאמור בשעות אחר הצהריים עוד לפני התקרית. קודם כל, האשמות חמורות מאוד של משפחת גולדין כלפי הממשלה. משפחת גולדין ובצדק רוצה שיחזירו את הגופות של החללים, אבל אנחנו לא יכולים לחזור למה שהיה קודם. זאת אומרת, לא, אנחנו לא ניתן את המחיר שהם דורשים. שום מחיר? שום מחיר. המחיר שהם דורשים הוא בלתי אפשרי מבחינתנו. אנחנו צריכים להיות חזקים למרות הביקורת הזאת. יכול אבל להיות, יכול להיות שישראל הייתה מרוסנת מדי בכלל בכל, אני אקרא לזה, מדיניות התגובה שלה כלפי רצועת עזה? אני גבתי גם לפני חודש וחודשיים לעניין. ההרתעה היא הפוכה, אולי אתם לא מבינים את זה. אנחנו מורתעים מהחמאס, לא החמאס מורתע מאיתנו. רגע, לאן אתה חוצר? זה המצב, תראה. דוד. כל דוחות הביקורת, ועדות החקירה, המאבק של המשפחות השכולות גרם לקבינט להיות יותר מדי זהיר, והוא לא יכול ללכת נגד הצבא. הצבא זה הגורם המקצועי. כל עוד הצבא נותן עמדה זהירה, הקבינט זהיר גם כן, בגלל כל מה שקרה. וזה ההשפעה של כל ועדות החקירה. שהקבינט הוא לא מסוגל ללכת נגד הגורם המקצועי. לאן אתה היית, לאן אתה חותר או חתרת לפני חודש, חודשיים? אמרתי שצריך לנקוט פעולה. אין לנקוט פעולה. בוא תדבר, בוא, אתה בנעליים של הרמטכ"ל. אני אומר, אני לא נגד חיסולים ממוקדים, אני רק אומר, אם אתה רוצה לעשות חיסולים ממוקדים, מה זה יגרום? זה יגרום דבר אחד, זה יגרום הסלמה אדירה. אז תעשה מה שצריך במקום... מה זה מה שצריך? אנחנו צריכים לנקוד פעולה רחבה בדיוק כמו בצוק איתן ויותר מזה. אפרופו העניין הזה, אני עוצר אותך. זה לא יימשר בצורה כזאת. פעולה קרקעית. החמאס הוא אויב מאוד מתוחכם והוא בעייתי. כל פעם הוא ממציא איזה משהו חדש, מנהרות, עכשיו את העפיפונים. כל הזמן אנחנו צריכים כל פעם להתעדכן מולו ולטפל מה שצריך. ולעשות את מה שצריך. הבעיה שהצבא, מה שאני לומד, אני לא יושב בקבינט, הוא יותר מדי זהיר, לא מעוניין בהסלמה. קבינט, בגלל כל מה שהיה מסביב בפעמים האחרונות, לא מסוגל ללכת נגד הצבא כגורם מקצועי, ואז אנחנו עומדים, תקועים באמצע. בדיוק בהמשך הדברים האלה, אני רק רגע, רבותיי, נמצא... צערי הרב, זה מה שקורה, ועדות החקירה, המלחמות של המשפחות השכולות נגד ראש הממשלה, והוא לא נותן לו אפשרות ללכת נגד הצבא, למרות שהוא יודע מה צריך לעשות. תעניין אותך מאוד השיחה הבאה, על קו הטלפון נמצא דובר צה"ל, תת-אלוף רונן מנליס, שלום לך. שלום, מאיר. אז קודם כל, ההודעה שהוצאתם קודם לכן, על כך, על גל תקיפות של חיל האוויר, אנחנו נמצאים על סיפו של מבצע ברצועת עזה? אנחנו בדקות האחרונות התחלנו פעולה רחבה מאוד של חיל האוויר, באמצעות מטוסי קרב, כנגד עשרות מטרות של ארגון הטרור חמאס. במספר מוקדים לאורך הרצועה. הפעולה הזאת באה על רקע אירוע חמור שמתרחש היום אחר הצהריים, האירוע החמור ביותר מאז מבצע צוק איתן, אבל יותר מזה היא באה על רקע של 3.5 חודשים שבהם ארגון הטרור חמאס בוחר לדרדר את המצב ברצועה ולדרדר את המצב הביטחוני באמצעות שורה של פעולות טרור גם כנגד כוחותינו על הגדר, גם כנגד תשתיות ביטחוניות, גם באמצעות שיגור בלוני עפיפוני תבערה וגם באמצעות ירי רקטות. אבל מבחינת מדרגת התגובה, תת-אלוף מנליס, האם מדרגת התגובה של ישראל, שאין ספק שהיא עלתה באירוע הזה, אנחנו לוקחים בחשבון שאנחנו יכולים להגיע למבצע ברצועת עזה? אנחנו השלמנו הערכות הגנתית והערכות התקפית לאורך רצועת עזה. סיימנו השבוע אתמול תרגיל רחב מאוד של אחת מאוגדות החוד של צה"ל שערוכה למגוון רחב של אפשרויות ברצועה. אנחנו בארבע שנים האחרונות שיפרנו את המוכנות שלנו גם בהיבטים מודיעיניים, היבטים מבצעיים, למגוון תרחישים. ואני מציע לא לבחון את המוכנות שלנו בהיבטים האלה, שארגון טרור חמאס לא יבחן את המוכנות שלנו בהיבטים האלה. אנחנו מוכנים מאוד למגוון תוכניות. אחת ההוראות שאנחנו שמענו עליה בדקות האחרונות, או בשעה האחרונה צריך לומר, זה לתושבי עוטף עזה להישאר באזור המרחבים המוגנים. האם הנחת העבודה של צה"ל היא שיהיה ירי תגובה של חמאס לעוטף, אולי אפילו מעבר לו? צה"ל נמצא בקשר עם הרשויות המקומיות, מפרסם הנחיות בפלטפורמות הרשמיות שלו, גם שלו וגם של פיקוד העורף, וערוך למגוון תרחישים ואפשרויות. אחת האפשרויות זה האפשרות שדיברת עליה, אנחנו ערוכים אליה, אבל בעיקר עוסקים כרגע בפעולה התקפית כנגד ארגון הטרור חמאס ברצועה. אתה יכול לומר לנו האם נערכים גם לירי לעבר גוש דן? ראינו השבוע שצה"ל פרס על עוד כיפת ברזל באזור המרכז? אנחנו תגמרנו רכיבי הגנה במגוון מקומות במדינה, ואנחנו עורכים למגוון תרחישים. אני חושב שבשלב הזה שבו מטוסי חיל האוויר תוקפים ברצועת עזה, אנחנו נדבר על מה קורה בצד השני. אנחנו בחודשים האחרונים
נהרגו למעלה מ-160 פלסטינים, מרביתם מחבלים לאורך הרצועה. תקפנו עשרות תקיפות לעבר חוליות טרור, ביניהם חוליות של הפרחת עפיפונים, למעלה מ-45 תקיפות בחודשים האחרונים. תקפנו מאות מטרות, ארגון הטרור חמאס כואב לו מאוד מה שהוא איבד בחודשים האחרונים, ומה שהוא יאבד עוד הלילה. כלומר, התקיפות האלה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, התקיפות האלה יימשכו אל תוך הלילה? התקיפות האלה יימשכו בשעות הקרובות. בזהירות המתבקשת, דיווח כאן קודם ראש התחום הפלסטיני שלנו גל ברג על כך שחמאס הזהיר ביממה האחרונה שהוא הולך לגבות מחיר על מות אחד מאנשיו בעקבות תקיפת צה"ל. האיום הזה נלקח בחשבון? האיום נלקח בחשבון. כלל המערכות המודיעינים שלנו מכוונים למה שקורה ברצועה. אני מציע בשלב הזה לא להתעסק ב... לא יכול לפרט יותר מדי על האירוע שהתרחש היום אחר הצהריים, ולכן אני נמנע מלפרט עליו את הפרטים, אבל האיום הזה נלקח בחשבון. תת אלוף רונן מנליס, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. דוד, זה מספק אותך? לא, מה שאמרתי, נו. רגע, אתה בעד פלישה קרקעית? גם. אני אומר, איפה הגבול? איפה הקו? תעשה מה שאתה צריך, אנחנו לא צריכים לרבוש את עזה, אנחנו צריכים לנקוט פעולה חזקה, בלי ולגרום לזה שההרתעה תחזור. להביס את החמאס אתה לא יכול כרגע, אין מה לעשות. הם יושבים שם, אני בניגוד לדעתך, אני לא חושב שיש השפעה של התושבים עליהם. זה ארגון טרור גם כלפינו וגם כלפי התושבים. אני לא אמרתי שיש השפעה של התושבים. אין שום השפעה ולכן לא יש... יש קולות של תושבים שקוראים לחמאס... קולות, בסדר, הם יכולים לעשות קולות כמה שהם רוצים בתכלס, לא מתחשבים בהם. תבדוק אם לא נעצר מישהו מהמוחים שם. לא, לא, אף אחד עדיין לא נעצר מהמוחים, אבל... ארגון טרור גם פנימי, לא רק קיצוני. רק רגע, אני רוצה כמה, אני רוצה לשאול אותך, בעקבות הדברים האלה שנאמרים כאן, האם במערכת הביטחון עלתה האפשרות לחזור לסיכולים הממוקדים כאחת ממדרגות התגובה של צה"ל? ברור, יש תוכניות בתוך מערכת הביטחון, הם יושבים על התוכניות, הם עוד ערוכים, גם מודיעינית, גם מבצעית. התוכניות האלה קיימות, גם המטרות, יש, כמו שאמר לנו קצין בכיר בחיל האוויר, לצה"ל יש גם היום עשרות מטרות. בסוף השבוע תקפו הרבה מאוד מטרות של החמאס. לא תקיפות, אומרים דיונות, זה לא דיונות, זה בהחלט מטרות של החמאס והתקיפות האלה. והתרגיל הזה שנערך, צה"ל בהחלט נערך לאפשרות של ירי, לאפשרות של המשך הפעילות של צה"ל. והתקיפות האלה הם חלק מזה. בסוף, אבל קרמלה, בסוף יתקפו מוצבים, יתקפו אתרי אמל"ח, ויעשו סיכולים ממוקדים כפי שאמיר פה שואל לגביהם, ובכירים יותר, ועוד מגד זיתון ופחות מגד זיתון. השאלה היא מה אחרי זה. גל, אני עוצר אותך, גל, רק רגע, אני עוצר אותך, גל, עדכונים, צבע אדום בעוטף עזה, זו הייתה בדיוק השאלה שרציתי להפנות עליך, מה אומר השקט שעד עכשיו חמאס לא יורה, אז אנחנו מתעדכנים עכשיו, ירי רקטי לעבר העוטף ברצועת עזה. קרמלה, יש לך עדכון על העניין הזה? אני גם במקביל מנסה לראות. זה אזור, זה אזור מרכז, אזור מרכז הרצועה. כן, אזור נחל עוז, אזור עוטף עזה, כן. יש בהחלט אזעקות של צבע אדום בעוטף עזה. כן, איציק זוארץ, אתה נמצא בצפון רצועת עזה, הצבע אדום הוא לא באזור שלך, עדכון שלך? כן, אנחנו לא באזור שבו נשמעה אזעקת צבע אדום, אמיר, אבל אנחנו רואים שתי רקטות באוויר, אנחנו רואים את השובל שלהם עד כמה שאפשר לראות באור האחרון שנותר כאן, ואנחנו גם שומעים פיצוץ אדיר, ואני מניח שאנחנו נדע את הפרטים בהמשך את האזעקה, כאמור, אנחנו לא שומעים. על רקע התמונה הזאת, אם נוכל לחזור לראות את התמונה בשידור חי מרצועת עזה, כאמור חושך כבר, אנחנו רואים את האורות של השכונות, אלה האורות של שכונת סג'איה ואזור היישובים, אזור נחל עוז והמעבר שם. האם צוללות כיפת ברזל פרוסות בכל האזור הזה? סוללות כיפת ברזל פרוסות לאורך כל המרחב, אני חושב שעוטף עזה מוגנת כמעט במלואה.
ואני יכולתי אולי לראות, יכול להיות שמדובר בעירות, זה קצת רחוק מאיתנו, אבל אנחנו נברר את הפרטים. יכול להיות שהיה כאן עירות של כיפת ברזל, את הפיצוצים האדירים אנחנו שמענו ושמענו היטב, גם את הרקטות ראינו באוויר, ומיד יהיו לנו פרטים נוספים, אבל כפי שחששנו וכפי שחמאס נהג במשוואה שלו בשבועות האחרונים, הוא מתחיל לראות רקטות לעבר ישראל, אז הזקה אחת שנשמעת גם במועצה האזורית שער הנגב, גם בזדות נגב, יכול להיות שהעירות היה בזדות נגב, בגלל זה הוא היה מאוד מאוד רחוק, אבל אנחנו רואים שחמאס מגיב, חמאס יורה, וההנחיה כמובן לתושבים הייתה להיות סמוך למרחבים המוגנים. אני מניח שבאזורים שבהם נשמעה הזקה, התושבים עדיין גם בדקות האלה נמצאים בתוך המרחב המוגן. איציק, תודה. אנחנו כמובן כל הזמן נשארים עם אצבע על הדופק, עם התמונה הזו מצפון רצועת עזה, ו... לא, אי אפשר להגיד במעבר אחד, אבל בדיוק בהמשך לדברים האלה, השבוע הזה, איתה גליקסברג, כתבתנו, עשתה יממה אחת עם ילדי העוטף שצריכים להעביר חופש גדול בין בלונים, בלוני תבירה והזקות. הנה. גרה פה בקיבוץ באלומים וראינו מרחוק השן, אז הלכנו לראות אם נשרף לנו כל מה שבנינו. עשינו שם שביל שמוביל לחורשה, זה על שם חבר קיבוץ שנהרג לפני בערך 69 שנים. עצים ועצי זית שתלנו וספסלים, כדי שיהיה פה גם לחיילים שיש פה בסיס ליד שיוכלו לבוא לפה ושיהיה פה יותר נעים לשבת. השביל עצמו חלקו נשרף, אבל הרוב לא. בבוקר הפרשנים בישרו כי טרור העפיפונים והבלונים עומד להסתיים, אבל עד הערב האש השתלחה בשדות הנגב המערבי ב-21 מוקדים. נראה לי זה שריפה. עוד שריפה? שריפה חדשה? כנראה, רואים השן. בעוד יערה צופה, בעוד ועוד שריפות שמתפרצות בזו אחר זו בסביבת ביתה, נחת בלון תבירה בבריכת קיבוץ מפלסים, סמוך מאוד לבני הנוער שישבו על הדשא. אלה השתלטו על האש וקפצו למים. זו גרסת ההישרדות של ילדי הדרום בישראל בקיץ הלוהט הזה. למאור, הללי ונטע, בוגרי כיתה ד' בקיבוץ כפר עזה, שכל כך צמוד לגדר הגבול, בלוני הטרור הם חלק ממראי השמיים בחופשת הקיץ הזאת. כאילו זה די, זה לא דמיים שזה יבוא, זה המצאה כאילו חדשה של החמאס. פעם אחת הולכנו כאן, ואז נטע אומרת, היא אמרה, אמא תסתכלי, כי אנחנו הולכנו עם אמא של הבריכה, ואני חשבתי שזה מצנחים, כאילו צנחלים, כי זה היה מלא בלונים, ואז עבדת את זה בלונים ורצנו לבריכה. היה שם אז, לפני איזה שבועיים או... 14 בלונים. וגם בבית ספר שלנו, אז... כי ראינו בלון ביום האחרון. זה לא מפתיע שיהיה עוד פעם מלחמה. מה קורה פה? אני לא מבין. איפה הבלונים? הבטיחו לנו בלונים. תן לנו בלון. למשוך, למשוך. יופי. אלה בלונים תוצרת הארץ, לא מתפוצצים. ירדתי, הגעתי. הנה בלונים, זה לא מתפוצץ. ניסינו לעשות פה אירוע עם ליצנים, כיפי כזה וזה, ואין מספיק ילדים לצערי. כי לפני בדיוק רבע שעה היה זקה, נדמה לי שהייתה שווא דרך אגב, בזיקים. ההורים ישר קצת התקפלו, למרות שפגשתי בדרך מלא הורים שאמרו שהם יבואו. וברגע שהייתה זקה, פתאום ראיתי אנשים חוזרים חזרה. באנו לעשות פה שמח, לך? יש יותר ליצנים מילדים. ילדי סדרות שבחרו לבלות את הקיץ במתחם המוגן של קייטנת המדע עושים ניסויים במים. אולי מכאן יצא יום אחד פתרון טכנולוגי או מדיני בבעיית העפיפונים. יש לנו כאן מתקן סנטריפוגלי. אבל כרגע זה בעיקר סוג של ניסיון להימלט מאימת הצבע האדום.
אני ממש לחוצה, אני מפחדת ללכת לבית ספר, אני מפחדת לחזור, אני מפחדת אפילו לצאת לזרוק זבל או כל דבר הכי קטן. אני פשוט יושבת ותקועה בממד. אני מרגישה כלואה במין כלא כזה שאני בין ארבע קירות, שאני מפחדת לצאת החוצה ולראות שריפות, בלונים ועפיפונים. שאני בחוץ רק עם חברים, אחד יש צבע אדום, אני ישר כאילו נלחץ, אני לא יודע לאן ללכת. אני כאילו די מפחדת לרדם בלילה, כי כמו שאני נרדמת ואחר כך יש צבע אדום, מלחיצים אותי לקום לממד. זה בא בבום ואתה לא יודע כאילו איך להכין את עצמך לזה. אז זה מקפיץ אותך קצת וגם זה מלחיץ, כי אתה מפחד שאם בבית שלך ייפול הקסאם או שייפול בקרבתך. כמה פעמים נפלו בשכונה, מעל השכונה. היינו בממד וכאילו פשוט שמענו שהחלונות זזים. הבית פשוט רעד. ומה זה יש לטראומה? כשקורה משהו כזה, איך את מרגיעה את עצמך? מה את אומרת לעצמך? תמיד שרה, יש לי קטע שאני שרה, תמיד שאני עצובה או פוחדת. וגם בגלל זה הבאנו כלבה הביתה, אני תמיד איתה במצבים כאלו. היא באה איתי לממד, היא באה איתי לכל מקום בבית. אני אומרת שהכל יהיה בסדר, יש לנו צבא חזק, ולפעמים אני שרה לעצמי את השיר שהמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, וככה אני מרגישה יותר בטוחה, כי אני יודעת שבורא עולם שומר עלינו. מה אתה? אתה קול? אני לוקח אוזניות, פלאפון, כדור, שום השירים, פשוט שרק עם כדור. בגן הדר שבמושב תקומה ניסו השבוע היועצים הפדגוגיים לגונן על הילדים שראו בלון נופל לגן שלהם. שעה קלה אחרי הנפילה תיארו הילדים הרכים האלה לכתב שלנו איציק זוארץ מה קרה. אנחנו הרחנו וגם ראינו ואז צעקנו שריפה. איך מגוננים על ילדים כל כך קטנים? מה אבל לימד אותך שעושים בצבע אדום? מה אומרים? לרוץ לממד, אבל מה עושים? מה אומרים? אני, מה? אתה. אני אגיד. אני גיבור, אני חזק, אני אביץ. אתה יכול לשחזר מאיזה גיל אתה זוכר צבע אדום? שיש צבע אדום ואתה רץ לממד? מגיל בערך 3 אני זוכר את זה. אני זוכר ששמעתי צבע אדום, ואפילו אחותי עשתה איתי משהו פעם וראו אותו בסרט, אחד הסרטים שאיבא עשתה. שחר! אתם שומרים אפילו בתגובה צבע אדום. רצים לממד. לבן, כי אם זה באמת, אז באירוע עלינו, אתה רוצה שתעבוד ולא תראה יותר את אמא ואבא? שלא היה היום צבע אדום פה. מפחיד קצת. כן? כן. אני רואה אותו שהוא פוחד לפעמים בצבע אדום. איך אתה רואה, איך אתה רואה שהוא פוחד? הוא עושה כזה, כאילו מתנשם כזה. אה, אני כן כזה. תגיד לי, למה יש צבע אדום? כי שהרעים לא ירגו. כי יש רעים שבצבע אדום בלילה. ונוגף שפערת ורקיה ולבנונת חרקה. אללה אכבר. למה אתם חושבים שולחים חומרי נפץ עם בלונים? אני חושבת שהם שולחים עפיפונים ובלונים כדי לפתות לפעמים ילדים, כדי שהם יגעו. היום ילד שעושה יום הולדת מנפח בלונים למסיבה והכל, וכולם כבר פוחדים, הם לא יודעים מה קשור ומה לא. גם אי אפשר לדעת, אולי בטעות נכנס איזה בלון תבערה למסיבה או משהו כזה. לקחו משהו נחמד והפכו אותו למשהו מסוכן. לקחו משחק של ילדים שהם אוהבים ומשתמשים בזה, והפכו אותו פשוט למשהו שעכשיו כאילו כמעט כולם מפחדים ממנו. והם רוצים שילדים פחות יהיו, כדי שהם לא יגדלו ויגיעו לצבא ויתחילו לעשות מעגן. כאילו להם. הם כאילו רוצים את הארץ הזאת, אז הם רוצים שבעצם לא נאהב את זה ונלך למקום אחר. וככה שהם יוכלו להשתלט פה. הם גם עושים מעשה לא חכם, כי הם רוצים להגיע לארץ הזאת והם שורפים פה הרבה דברים, אז מה שישאר להם זה בעצם עיר עם הרבה פחם. יש להם דעה מסוימת שהם אמורים להיות בישראל, ואנחנו רוצים את המדינה הזאת, אנחנו גרים פה וגם אנחנו גם רוצים אותה.
והם פשוט חושבים שאפשר לפתור את זה דרך מלחמה. לפעמים אתם אומרים להורים שלכם, בואו נעבור למקום אחר? ממש לא. עבודים את הקיבוץ, טבע אדום, לא, טבע זר. זה הקיבוץ שכאילו... גם פה החברים שלנו, אנחנו רגילים למקום הזה. ממש רציתי לטוס, לחול, ללכת לעיר שיש בה שקט. כי אני כבר לא יכולתי לשמוע יותר את הזקות האלה, את הצבע האדום שהוא חוזר על עצמו כל פעם. זה לא בא בחשבון לעזוב את הבית שבו נולדת. לא בא בחשבון? מה את חושבת ילדים בגילך עושים בזמן הזה מעבר לגבול? שוכים בלונים ופצצות עשן, וכאילו אני אומרת, כאילו אני לא יודעת מה להגיד. אני חושבת שההורים שלהם גידלו אותם בשביל כאילו לשנוא אותנו, והם אמרו להם דברים רעים עלינו, ובגלל זה הם עושים את זה. אני הייתי רוצה להגיד לילדים בעזה שהם לא יחשבו שאנחנו באים לפגוע בהם, אנחנו רק רוצים להגן על עצמנו כדי שאנחנו לא ניפגע. ואם הייתי יכולה להחליט על זה, הייתי בשמחה מערכת ילדים מעזה, והייתי מסברה להם מה אנחנו בעצם רוצים לעשות. אולי אנחנו באמת הילדים יכולים להביא את השלום ולשנות את המצב הזה. סבתא שלי הייתה מספרת לי לפעמים שהיה את השלום פה, והם היו, כאילו, יש להם עד עכשיו כאילו חברים שהם שמה, ולפעמים מדברים איתם בטלפון במונה שגם מפחדים מהמצב. כשאת רואה פה את המצב המפויח הזה, מה התחושות שעולות בך? כעס ואכזבה שכאילו הם עושים לנו הרבה דברים ואף אחד לא מחזיר, לא אומרת אף אחד לא מחזיר, אבל אנחנו לא רוצים שזה יימשך וזה כבר כמה זמן ככה. אם ראש הממשלה היה בא לבקר אתכם? לנסות לעשות שלום, כי אז לא יהיה לנו גבולים וגם להם יהיה יותר טוב. וגם נעזור להם, נביא להם אוכל ותרופות. הם אלימות, זה מה שהם חושבים. אם הם קצת ייקחו צעד קדימה ויבינו שאלימות זה לא הפתרון, אז יהיה לנו להם ולנו יותר טוב, לנו לא יצא באדום, ולהם כל יום לא ימות איזה 200 אנשים. בעוד שנים שתהיו אנשים מבוגרים, מה תזכרו מחופשת הקיץ הזאת? בדיוק. ננסה לזכור את מה שכיף, ולא לנסות להיות שליליים. בדיוק. צריך להיות חייבים. כן, אנחנו עם אצבע על הדופק על האירועים ברצועת עזה. גל ברגר. סדרת תקיפות חדשה. כן, סדרת תקיפות, סדרה של פיצוצים ממערב לעיר חאן יונס בדרום רצועת עזה. כך מתחילה כנראה תקיפת חיל האוויר הרחבה שדיברו עליה ברצועה. אנחנו מדברים על מספר מוצבים של חמאס באזור הזה בדרום הרצועה. קודם לכן אמר דובר צה"ל לתקשורת הערבית שהמתקפה האווירית תכלול מטרות בולטות ורחבות, חמאס ישלם מחיר כבד. עכשיו אני יכול לעדכן אותך גם שאחד הפלגים של הפתח בעזה, זה שאיש שלו נהרג הערב באחד מבין הארבעה, אומר שהם יגיבו, הם לא ישבו בחיבוק ידיים על הרג הפעיל שלהם. ויש הודעה שיוצאת בשעה האחרונה מאחד המתווכים להפסקת אש בשבוע האחרון, ניקולאי מלדנוב, שליח האום למזרח התיכון. הוא קורא לכולם בעזה לקחת צעד אחורה, לא בעוד שבוע, לא מחר, אלא כבר היום. אסור שמי שמנסה לחרחר מלחמה יצליח. כך ניקולאי מלדנוב, שליח האום למזרח התיכון, שניסה כנראה ללא הצלחה עד לשעה זו לתווך להפסקת אש בין ישראל לחמאס. כן, אנחנו מדברים עכשיו על לחימה, ואנחנו, מה זה טרור העפיפונים והבלונים שנראה לנו עכשיו, אתה יודע, כל כך רחוק, אבל מתברר שהוא גם חוצה ומגיע לגדה. שלום יערה שפירה, כתבתנו בירושלים, ואת מדווחת על בלוני תבערה שנחתו היום בירושלים. כן, ראינו את זה היום בצהריים, לראשונה בעצם בלוני תבערה שמגיעים לתוך ירושלים, נחתו בחצר של בית בשכונת גילו. מהר מאוד התושבים הבחינו בזה, הזעיקו משטרה, חבלנים שהגיעו הודיעו שמדובר ככל הנראה בבלוני תבערה, אלא היו בלונים שהיה מחובר אליהם חוט עם חומר בעירה וגפרורים, בד דליק. הם לא התלקחו, אבל הם נחתו שם, ומטבע הדברים התושבים יחסית מהר זיהו במה מדובר, ובאמת הזעיקו את הכוחות. ובהקשר הזה,
באמת מבקשת משטרת ירושלים שכל מי שרואה חפץ שנראה חשוד, שירחיק ממנו אנשים, שידע לדווח מיד למשטרה, גם בירושלים. עכשיו, מאיפה זה בא? זו השאלה. נבדק את החשד שמדובר בבלון שהגיע מכיוון בג'אלה. זה לא לגמרי ברור, אבל כנראה מהאזורים האלה, וגם אין הרבה אופציות במקרה של שכונת גילו. זה עוד ייבדק, אבל אם זה יגיע עכשיו לירושלים, יצטרכו גם התושבים אצלנו לשמור על ערנות. אני עוד זוכר, יערה, את שנת 2002, את רחוב הענפה בגילו, שספג את הירי מבית ג'אלה, ובאמת זו הייתה השאלה, מתי יעתיקו בגדה את מה שהם ראו שכל כך, לצערנו, במרכאות כפולות ומכופלות, הצליח ברצועה. תראה, צריך לומר, אנחנו רואים שהקריאות שנשמעות בגדה לא מחלחלות באופן מלא לתוך ירושלים. תושבי מזרח ירושלים הם לא תושבי עזה, הם לא מקבלים את המסרים כמובן מאליו, ואנחנו לא רואים תעתיק גם כשאנחנו שומעים קריאות לתושבי מזרח העיר לא בגדה. לפעול באופן גם הזה. גם לא בגדה, הם לא הצליחו לסחוף את הגדה לתוך אותן הפגנות. גם לא בימים, ימי האזכור הקשים ביותר. וזה אולי דבר שחשוב להזכיר אותו, כאשר כל הזמן מדברים על היחסים בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית במישור המדיני, כל הזמן טוענים על שיתוף הפעולה בין חמאס לבין הרשות הפלסטינית, אבל יש בידול מאוד גדול, העובדה יש גם את המשטרה הפלסטינית, יש את מנגנוני הביטחון הפלסטינים, כדי למנוע שמסייעים מאוד. ניצנים מדי פעם, כן, אנחנו עם אצבע על הדופק כל העת על הנעשה ברצועת עזה. אנחנו ממשיכים לעדכן, אבל בינתיים רוצים לעבור לשאר חדשות היום ולאלימות בבתי החולים. אחר הצהריים נעצרו שתי נשים וגבר שתקפו מאבטחים ושוטרים בבית החולים וולפסון בחולון. בנהריה התפרע הלילה קרוב משפחה של תינוק בן 10 חודשים וניסה לתקוף רופא בחדר המיון. עוד התברר היום שבכתב האישום שהוגש נגד הנתין הזר מאפריקה שדקר ופצע קשה את האחות רחלי ברוך, כי הוא תכנן את המעשה זמן רב. הדיווח של כתבנו שרון עידן. אוסקר בכית בן ה-31 הואשם היום כי דקר ופצע את האחות רחלי ברוך בבית החולים שמואל הרופא ממש בתחילת החודש. ברוך בת ה-58 נפצעה באורח קשה. לפי כתב האישום, הנאשם תושב סודן הושפז בעבר במרכז הגריאטרי שמואל הרופא, ולפני האירוע ועל רקע אשפוזו כעס על צוות בית החולים מסיבות שונות. מדובר באדם נורמטיבי ללא עבר פלילי שבסך הכל הגיע על מנת לקבל טיפול רפואי. בתחילת החודש הגיע הנאשם לבית החולים כשהוא מצויד בסכין במטרה לפגוע בעובדים. הוא נכנס למתחם בניגוד להוראות המאבטחים והתקדם לעבר עמדת האחיות, שם עבדה האחות ברוך. אחד המאבטחים התקרב לנאשם ואז הוא שלף את הסכין, הניף אותה בתנועה מאיימת ואמר בוא לפה. המאבטח נמלט. אז נכנס בחית לעמדת האחיות כשהוא אוחז בסכין, הוא מתקרב לאחות, מניף את ידו ודוקר אותה דקירה עמוקה בבטנה בעוצמה רבה. הנאשם לא זוכר כלל את פרטי האירוע, הוא היה בגילופין, בישנה סבירות שהוא היה גם במצב פסיכוטי. המאבטח חוזר ואז מכוון אקדח לעבר הנאשם. בעודו מחזיק את הסכין, הוא מורה לו להניח את הסכין, אבל אז גם יורה לעבר הרצפה. רק אז מפיל בחית את הסכין ומטופלים במקום משתלטים עליו. כך נראה הלילה המרכז הרפואי גליל בנהריה, שם התפרע אדם שליווה פעוט בין 10 חודשים שהגיע לטיפול. הוא הסב נזק רב לציוד, ים וגידף את אנשי הצוות הרפואי. אני נוכחתי בזמן אירוע התקיפה של דוקטור הלר. שתי נשים נעצרו השבוע כשתקפו את הדוקטור קרין הלר, מנהלת המיון בבית החולים איכילוב בתל אביב. בעודי ישובה מול המחשב, ניגשה אליי בת המשפחה של המטופלת והחלה להכות אותי בראשי ובפניי. כשהתרוממתי, המשיכה להכות אותי בכתפי, בזרועי, חתכה אותי עם הציפורניים באמה הימנית שלי. אני זזתי אחורה, הייתי בהלם, כמובן שלא הגבתי. מנתונים שהתפרסמו בזמן האחרון עולה כי ב5 השנים האחרונות הראו יותר מ-2,800 תקיפות בבתי חולים, מתוכם 540 תקיפות ישירות של צוות רפואי. בנוסף, הראו קרוב ל-1,000 תקיפות בקופות חולים, מתוכן כ-200 תקיפות נגד צוות רפואי. יערה, אנחנו חוזרים אלייך עם פרסום ראשון שלך, בדיקה במשרד הבריאות על כך שיכול להיות שגורמים מסוימים שיתפו פעולה עם ההורים המתעללים
בירושלים. כן, בוא נזכיר רגע את הפרשה, הפרשה המזעזעת שדווחה אתמול. במסגרתה ההורים השיגו אבחנות כוזבות לחמישה מילדיהם כחולי סכרת במטרה לקבל קצבאות בעבורה מהביטוח הלאומי. לפני כחודש הגיע צעיר הבנים בן נוסף שישי, בן שנה ושבעה חודשים, לבית החולים שערי צדק, שהוא במצב קשה, מפרקס, וזה כתוצאה מאינסולין שהזריקה לו אמא שלו. כך התברר לאחר חקירה, זה מה שחשף את הפרשה הזאת. וכפי שאמרת, במשרד הבריאות פותחים בוועדת בדיקה, ועדה שככל הנראה תכלול ועדה חיצונית, מומחים מבחוץ, שיבדקו איך במשך ארבע שנים התרמית הזאת הצליחה לעבוד, איך הובחנו חמישה ילדים כחולי סוכרת בטעות. והוועדה הזאת תבדוק בין היתר אם מישהו מאנשי הצוות הרפואי או המנהלי בשערי צדק או בקופת החולים שבה טיפלה האם בילדים סייע לה לקבל את הקצבאות בעזרת ההבחנות המזויפות, או האם זויפו מסמכים. בוא תראה אמיר מה אומר לנו גורם בכיר במשרד הבריאות. אומר, יש שם משהו מוזר, האבחונים לא יכולים להיות טעות קלינית, לא מבחינים סוכרת רק על בסיס בדיקת סוכר חריגה. הוועדה תבדוק אם היה מעורב איש צוות רפואי או מנהלי שסייע להורים, או אם היה זיוף של מסמכים. ובוא נשמע בעניין הזה את הדברים של דוקטור ספי מנדלוביץ', שהוא סמנכ"ל הרפואה בבית החולים שערי צדק. ההבחנות הללו היו על סמך נתונים שהורדו ממכשירים אובייקטיביים שהוצמדו לילדים הללו. עם זאת, מהרגע שהילד הגיע בין השנה ושבעה חודשים עם הסימפטומים המאוד נדירים, אותם רופאים שטיפלו בבית החולים ובקהילה, באחים, עשו אחד ועוד אחד, חיברו את הנתונים, ובזכות זה הגיעו לחשד שהאם מזריקה אינסולין. יש כבר תגובות של משרד הבריאות על הידיעה הזו שלך? אז כן, אז בוא נאמר קודם כל, מבית החולים שערי צדק מוסרים לנו שבית החולים פעל במספר מישורים: העלאת החשד הראשוני להזרקת האינסולין על ידי האם, הצלת התינוק ועיצוב מצבו, וזה בשיתוף פעולה עם הרווחה ועם המשטרה. מקופת החולים מכבי מוסרים, מדובר במקרה מורכב ועצוב, שבו הודות לערנות הצוות נמנע נזק נוסף לילדים. טרם קיבלנו פנייה ממשרד הבריאות, כך אומרים במכבי. במשרד הבריאות כמובן כרגע לא מגיבים באופן רשמי לעניין הזה. אנחנו מבינים מהם שהם בודקים את זה במסגרת ועדת הבדיקה שכבר תיפתח בימים הקרובים. יערה, תודה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הידיעה הזו שלך. אנחנו חוזרים אליך, חבר הכנסת ביטן. נאמר רק, הזמנו אותך לדבר על חוק הפונדקאות, על חוק הלאום, אבל האירועים ברצועת עזה טרפו לנו את סדר היום. אבל למשל, בכל זאת, התייחסות שלך בקצרה. ראש הממשלה בחוק הפונדקאות העדיף לסגת ולשמר את הקואליציה? קודם כל, ראש הממשלה, יש שני דברים. ראש הממשלה בעניין הזה תומך בנושא של הפונדקאות, הוא אמר את זה במפורש. רק אי אפשר לעשות תיקון חוק באמצעות הסתייגות. צריך לעשות את זה בדלת הראשית ולא בדלת האחורית. אבל זה מה שהוא אמר. סיכוי. הרי זה ברור לך שהחום של הקיץ לא שונה מהקור של החורף או הסתיו. החרדים שהתנגדו לכך השבוע, כן, יביאו ראש... התנגדות חריפה יותר עם כינוסו של מושב החורף. זה נכון, אבל ראש הממשלה אף פעם לא דיבר באופן כל כך ברור בעניין הזה, והפעם הוא התווה את הדרך, ולכן אני מאמין שהפעם זה יהיה שינוי מאוד משמעותי. עכשיו, תראה, הכל עובר אלינו. בסך הכל, כשאנחנו נעלים מסע ומתן עם הבית, עם המחנה הציוני, או עם יש עתיד, נגיד, לכניסה ל... על מה הם עומדים? במחנה הציוני על הפלסטינים, יש עתיד על הנושא של הגיוס. אי אפשר לבוא, האופוזיציה באה ותוקפת אותנו. הנושא של יציבות שלטונית הוא מאוד חשוב. אי אפשר כל יום שני וחמישי ללכת לבחירות בגלל איזה נושא. ראש הממשלה לא חזר בו, הוא אמר, פעם ראשונה שהוא בא ואמר את הדברים באופן ברור. למרות הקואליציה, בנושא של הפונדקאות אנחנו נלך עד הסוף. כן, וזה אני מקווה שזה מה ש... להגיד ביום שני אני בעד בישיבת הסיעה ולהצביע נגד. הוא לא אמר, אז תסתכל מה הוא אמר. ביום רביעי בלילה זה עניין בעייתי. תסתכל על ההקלטה, הוא אמר שהוא בעד תיקון חוק בעניין הזה. אתה לא יכול, זה חוק ממשלתי, אתה לא יכול לתקן אותו בדרך של הסתייגויות. לפי השיטה הזאת, אף חוק לא יעבור לממשלה בכנסת, הכל ישתנה בעקבות הסתייגות. חבר הכנסת ביטן, לפני שאנחנו משחררים אותך, ואם נדבר על חוק הלאום, אתה לא חושב שבעצם זה ישראל הרמסת בחוק הלאום? לא. היא לקחה הרבה מאוד סעיפים, הרבה מאוד חוקים, הטיחה אותם לחוק אחד. לא, חוק הלאום, אני אסביר, חוק הלאום יש לו מספר משמעויות. קודם כל, הוא לא משנה את המצב הקיים, הוא דקלרטיבי. אבל... ודווקא בגלל זה הוא יכול להסב נזק. לא. גם פנימי וגם חיצוני. לא, אז אני אגיד, קודם כל, הוא דקלרטיבי במובן הזה. צריך להבין שהחוקי היסוד, לפי השיטה של בית המשפט העליון, יהפכו לחוקה. ולכן הנושא של
הלאום היהודי בתוך חוקי היסוד, זה דבר שאנחנו לא יכולים לוותר עליו. ביום שני לא היינו מדינת לאום, וביום חמישי הפכנו למדינת לאום? לא, אבל אין לך את זה בחוקי היסוד. קודם כל, במסכת הזאת של חוקה, זה היה חשוב. דבר שני, אתה חייב להראות את זה כלפי חוץ. הרי בכל המסעים מתנים הפלסטינים, הם לא מוכנים להכיר בישראל כמדינה יהודית. גם החקים הערבים מדברים על שתי מדינות, פלסטינית ומדינת כל אזרחיה. אנחנו לזה לא נסכים לעולם. מדינת ישראל היא מדינה ללאום היהודי. ומה עם מה, אתה יודע, אני שמעתי הרבה מאוד תגובות מהעדה הדרוזית. הרי בסופו של דבר רציתם באמת לעשות איזה משהו שהוא דקלרטיבי, שיהיה מהיום לבאות. אבל בסופו של דבר אתם לא לוקחים את החשבון של השסע הפנימי. יש לנו קשר אמיץ מאוד עם העדה הדרוזית, אבל מדינת ישראל היא מדינת הלאום היהודי. אבל אני צריך להגיד דבר אחד בהקשר הזה. גורם בכיר בקואליציה אומר לי, הליכוד עוסק בהצהרות, הצעת חוק דקלרטיבית, הצהרתית, אין לה שינוי גדול בחיי המציאות של האזרחים במדינת ישראל, אבל מי שעוסק באמת בשינוי המציאות בהיבט האידיאולוגי, זאת הילד שקד שמשנה את מבנה בית המשפט העליון. אתה יודע שאני אוהב את הילד שקד, אבל אתה טועה. אבל גדולה אתה אוהב אותה. הנושא הזה של חוק הלאום, תראה, היום קשה ליישב את הארץ היום, אתה יודע למה? עם כל היועצים המשפטיים, דיברת המשפט היום וכולי. איך הצלחנו ליישב את הארץ? 70 שנה הוקמו יישובים וקיבוצים במדינת ישראל, הכל בסדר. רק רגע, כשאתה מדבר על יישב את הארץ, אתה מדבר על כל הארץ? כן, אתה זוכר בנגב, ולא נתן לך דוגמה בישראל, אתה זוכר בנגב, כשהתחילה התפשטות בדואית, אז החליטו לעשות חוות. לקחת אנשים ולתת להם חווה כדי לעצור את ההתפשטות ולהילחם בבדואים, נכון? בתי המשפט ביטלו את זה, אמרו חייבים במכרז. לקחו לאנשים אפילו את מה שנתנו להם. ותראה מה קרה, הבדואים השתלטו על הנגב. אנחנו, הצרות, זה לא דבר של מה בכך. כי אתה נותן מגמה ונותן לבית המשפט לתת את הפרשנות הנכונה למה שאנחנו חושבים. חבר הכנסת ביטן, אנחנו רוצים להודות לך, תמסור את התנצלותנו בפני אשתך שהכרנו אותך כל כך הרבה, אבל תודה, העניינים הבוערים, תודה רבה, שבת שלום. איציק זוארץ, אנחנו חזרה אליך בצפון הרצועה. כן, אמיר, אז עכשיו אנחנו מבינים בדיוק מה קרה בירי שהיה כאן לפני כ-25 דקות במועצה האזורית שער הנגב. 3 רקטות שנורו מרצועת עזה, 2 מהן מיורטות על ידי מערכת כיפת ברזל, ואחת נופלת סמוך לקיבוץ כאן במועצה האזורית שער הנגב. ואנחנו שומעים לאורך כל הזמן הזה, אמיר, פיצוצים עמומים, תקיפות של צהל בדרום הרצועה. אנחנו בצפון הרצועה, לכן אנחנו שומעים את הפיצוצים האלה מעט מרוחקים, וההנחיה לתושבים עדיין עומדת בעינה להימצא סמוך למרחבים המוגנים. קרמלה, עדכון שלך? לא, העדכון הזה שהגיע, ועדיין התקיפות של צהל נמשכות וימשכו במהלך הלילה הזה. אנחנו כמובן, אם אנחנו רואים עכשיו את בואו נחזור לתמונה, אנחנו ראינו עכשיו תמונה בשידור ישיר, הנה אנחנו רואים רקטה, או שזו הייתה הקלטה. אנחנו בכל מקרה עכשיו עם ראינו קודם לכן את הרקטה של, כי הנה, הירות של אלה שתי טילי תמיר שיוצאים לעבר הרקטות. אנחנו ראינו עכשיו את ההקלטה של הירות של אותן רקטות שכוונו לעבר יישובי הנגב המערבי, ומי שמצטרף אלינו עכשיו זו תמונה בשידור חי מצפון הרצועה, והירות שהיה לפני כמה דקות מעל הנגב המערבי. גל ברגר? כן, שני עדכונים. קודם כל, אותה תקיפה אווירית ממערב לחאן יונס שבדרום רצועת עזה, אנחנו מדווחים שם על משהו כמו 11 עד 15 טילים ששוגרו מהאוויר על מתחם שכולל בין 2 ל-3 מוצבים של חמאס. כלומר, תקיפה משמעותית, אנחנו עוד לא יודעים לשים את האצבע ולומר מה בדיוק הותקף שם. העדכון השני, לשכת אבו מאזן מפרסמת לפני זמן קצר הודעה, זה יוצא בסוכנות הידיעות הרשמית הפלסטינית. הוא חזר מהמונדיאל. וואפה, כן, בסוף הוא חזר, למרות שהייתה עליו ביקורת שהוא לא חזר בתחילת השבוע, בסוף הוא חזר ומודיע לשכת אבו מאזן כך, אנחנו מזהירים מפני ההסלמה בגבול עזה, קוראים לקהילה הבינלאומית לפעול מיד, להתערב מיד, כדי למנוע את ההידרדרות. ועוד נאמר בהודעה הזו שאבו מאזן כבר נמצא בשעות האחרונות בטלפונים עם גורמים אזוריים וגורמים בינלאומיים כדי לעצור את ההסלמה. טלפון לחמאס הוא לא עושה שם, מן הסתם פחות, אם בכלל יענו לשיחה ממנו, פחות יקשיבו לו. נראה לי שאין קליטה בבונקר בדקות האחרונות, שם נמצאים, שם נמצאים ראשי חמאס. גל, תודה. אנחנו כמובן ממשיכים בשאר חדשות היום. אוזן קרויה,
עין צופייה למה שקורה בנגב המערבי. מוטי גילת, אתה חוזר אלינו, אתה מביא לנו שתי כותרות הערב בעניין חקירות נתניהו, והאחת מהן, יש, יכולה להיות לו בעיה במה שקשור למימון ההגנה? כן. ישבה אתמול ועדה במשרד, במשרד מבקר המדינה, ועדת היתרים, בראשות השופט בדימוס אוני חבש, ודנה לראשונה בבקשת ראש הממשלה, שאנחנו יודעים שהוא אני מרוד, לאשר לו מימון ההגנה המשפטית באמצעות שני אנשי און, בעלי און, מקורבים אליו. הוועדה הזאת שמעה את יעקב ויין רוצים לב. יעקב ויינרוד, פרקליטו של נתניהו, הגיע למרות מחלתו. זאת אומרת, נתניהו מייחס חשיבות רבה לקרב הזה על הכסף. הוא הגיע עם עורך דין נוסף, עם עמית חדד. ישבו שם ודנו בנושא הזה בישיבה ראשונה. הם אלה שאמורים לקבל את הכסף. הם בעצם אמורים לקבל את שכר הטרחה. הם שני אנשים שהעידו בפרשיות האלה. זה מוסיף את ה... מסבך עוד יותר את הפרשה הזאת. על כל פנים, שעה או שעתיים לפני תחילת הישיבה, מגיע מכתב מיותר ציבורי מתל אביב, שכותב לאביעד הכהן, אחד מחברי הוועדה, פרופסור אביעד הכהן, אומר לו, שמע אדוני, אתה נגוע בניגוד עניינים, אני מבקש ממך שתפסול את עצמך מלשבת או מלכהן כחבר בוועדה הזאת. עכשיו אביעד הכהן הוא הפרשן המשפטי של ישראל היום, מדובר פה בתיק 2000 בין היתר. עכשיו הוא איש ישר, אגון, שיהיה ברור, אני מניח שהוא יקבל את ההחלטה כפי שיקבל, מה שיחליט, אני חושב יהיה מקובל על כולם. יש לנו עוד כותרת אחת מאוד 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 מעניינת, אנחנו מיד נהיה איתה. הנושא הזה של ועדת ההיתרים הוא מרתק, כמו שמוטי אומר, הדיון אתמול, גם לא בטוח שאותם פרקליטים של נתניהו מסכימים שלוועדה יש בכלל סמכויות לדון בכל הדברים, הם יאבקו בהחלטה הזאת, הם יאבקו. אבל הם מגיעים לוועדה ומצד שני הם מטילים סימן שלא על עצם הסמכות. אלה הטענות המקדמיות של הישיבה הראשונה. תהיה עוד ישיבה בשבוע הבא. הם אפילו עוד לא אמרו, בואו נחשוף את זה כאן, אפילו עוד לא אמרו על איזה סכום מבקשים היתר. הרי צריך לקבל היתר על סכום. כמה? 100,000? 300,000? חצי מיליון? זה סיפור מדהים, כשראש ממשלה בעל וילה מפוארת בקיסריה, בעל רכוש אחר, בעל דירה ברחוב עזה, ועוד ועוד, מבקש מאנשים אחרים לממן לו את הגנה המשפטית, במקום לפתוח את הארנק הפרטי, שיפתח כבר פעם אחת את הארנק הזה, כפי שעושים נבחרי ציבור ועובדי ציבור חשודים אחרים. בואו נלך לכותרת האחרת שלך, עוד נחקר בתיק 4000, הוא כרגע יגיע כעד, אבל אתה שם הערת עזרה ליד זה. אני מעריך, יותר ממעריך, שהשבוע ייקרא לחקירה, למסירת עדות, השר לביטחון פנים גלעד ארדן, שהיה בשעתו מנכ"ל משרד התקשורת, ויודע יותר מכמה דברים על התקופה, על העבודה המשותפת עם בנימין נתניהו. אני לא יודע אם יש או אין הקלטה אם מישהו בתקופה שגלעד ארדן דיבר על מה שעבר עליו בשעתו, הקליט אותו ומסר את הקלטת למשטרה. זה מאוד מעניין. בכל מקרה, השר לביטחון פנים, אנחנו לא נעלה על הדעת שיגיע למשטרה וימסור עדות שקר. כלומר, לא מן הנמנע שגלעד ארדן יעומת, או קודם כל הוא מגיע כעד. הוא מגיע כעד, הוא מגיע כעד, לא. רגע, שיהיה ברור. הוא האיש הטוב בעניין, הוא המבוגר האחראי. הוא האיש שניהל את משרד התקשורת באופן אחראי, רציני, כשמול עיניו טובת הציבור. זה שיהיה ברור מעבר לכל ספק. והמנכ״ל שהוא מינה פוטר על ידי ראש הממשלה כשר תקשורת, כשלב ראשון לאחר הקמת הממשלה. על כל פנים, הוא במגרש של הטובים פה, ואני מקווה שהוא לא יסבול מהבעיה של חלק מנבחרי ציבור אחרים או עדים אחרים שפתאום איבדו את הזיכרון כשהגיעו לחקירה. ואתה אומר לא מן הנמנע, וכשמוטי גילת אומר לא מן הנמנע, אני מייחס לזה קצת יותר, שהוא יומת עם הקלטה. לא יודע. יש גרסה שמישהו הקליט את השר לביטחון פנים כיום, בשעתו. יואב? אנחנו... אתה יודע, היינו קודם כל בשלמות הקואליציה, עכשיו אנחנו... אבל בוא נדבר על כמה עניינים שבעצם אנחנו עסקנו בהם בשבוע החולף. בוא ננסה למקם את העימותים הבאים שמגיעים אל הקואליציה.
שני חוקים היו בעצם בלב העיסוק שלנו, הלאום והגיוס. שני החוקים האלה גורמים בכירים בקואליציה מעריכים, גם עם התכנסות הכנסת בחזרה בחורף, לא נוכל להעביר את שני החוקים האלה, גם חוק הגיוס, גם חוק הפונדקאות לצורך העניין. זה בעצם היה לב העניין. אמרת קודם הגיוס, הפונדקאות. לא, אבל שניהם בעצם... אמרת הלאום, התכוונת הלאום. נכון, הלאום כבר אחרינו. אבל אמרנו את זה גם קודם, כשהמצלמות היו כבויות וראינו את הכתבה ששודרה, דיברנו על זה עם דוד ביטן, חוקים בעייתיים מגיעים בזוגות. אז עד עכשיו תלו את הגיוס ואת הלאום ביחד, עכשיו הגיוס נתלה בפונדקאות על מנת לנסות להביא את החרדים לאיזושהי פשרה שאני מעריך נכון לרגע זה לא תצליח להתקבל. יותר מזה, גורם בכיר בסיעות החרדיות אומר אין הבדל בין חום הקיץ לבין צינת החורף. בשני התרחישים החרדים לא יאפשרו פונדקאות לגברים הומואים. הנישואים האלה מבחינתם אלה נישואי תועבה, לא יאפשרו לדבר הזה להתרחש. ההתנגדות היא בסיעה. מה שהם שמעו מהרבנים במהלך השבוע הזה לא ישתנה כאשר רוחות הסתיו יתחילו לנשב גם במסדרונות הכנסת. לגבי הגיוס, דבר דומה. אם לא יצליחו להגיע להסכמה בנושא הזה, הבחירות יהיו סביר להניח סוף החורף, תחילת האביב. זה לא בהכרח סותר את האינטרס של ראש הממשלה, כך שיכול מאוד להיות... בראשית השנה הבאה. כך שיכול מאוד להיות שיש כאן משבר מבוקר של ראש הממשלה כדי להגיע לבחירות. בוא נגיד את זה במועד שנוח לראש הממשלה? אני אגיד לך כך. לאורך הרבה מאוד זמן שמענו כל מיני הערכות לגבי כוונותיו של נתניהו. הערכתי היא שראש הממשלה בנימין נתניהו ירצה בחירות רחוק ככל האפשר. מצד גורמים המאוד מקורבים לו בליכוד, אני שומע את רצונו לקיים את הבחירות אביב ואפילו סתיו 2019, לנסות להגיע באמת כמה שיותר קרוב למועד החוקי של הבחירות הכלליות לכנסת, שהוא נובמבר 2019. מה הוא מרוויח? גם לחקירות, תראה, מבחינתו של נתניהו הוא כבר שמע את שי ניצן, שאומר, בתרחיש של בחירות נביא לציבור את מירב המידע שיש בידינו. הדבר הזה יכול לפגוע בו ציבורית, פוליטית ומשפטית. ומבחינתו של נתניהו להגיע למצב של שימוע כראש ממשלה, לא בסימן שאלה, לא בפועל, לא בהתמודדות, אלא ראש ממשלה בכהונה מלאה, זה דבר שהוא עמדת חוזק הרבה יותר משמעותית מבחינתו, מאשר כאשר הוא תלוי על בלימה, כשהוא מנסה להקים קואליציה חדשה, ואז השותפות הקואליציוניות שלו עשויות אולי לברוח, כי בלחץ ציבורי יגידו להם, למה אתם הולכים עם ראש ממשלה שנתון בעוד רגע בפני כתב אישום. כן, דיברת על... דיברת על החוקים, יואב, ואמרת, הם באים בזוגות, ואנחנו שוחחנו קודם לכן עם חבר הכנסת ביטן על חוק הלאום, ואת אומרת לנו, מספרת לנו תמר, שסיכוי נמוך מאוד שבגץ יתערב, ואין ספק שיהיו עתירות על העניין הזה. סיכוי גבוה מאוד שזה יגיע לבגץ, סיכוי נמוך שבגץ יתערב. תשמע, אמיר, זאת סוגיה מרתקת. למה? אנחנו יודעים הרי שכל חוק כמעט בסוף מגיע לבגץ, אבל פה זה לא חוק, זה חוק יסוד. ועד היום, ב-70 שנה, עם או בלי חוק הלאום, לא הוכרע אם בג"ץ יכול להתערב בחוק יסוד, אם אפשר לבטל אותו. היה מקרה ספציפי של התקציב הדו-שנתי, לא נתייחס אליו. ולכן אנחנו גם אומרים... גם כשמדובר, בתדעת, בדבר שבית משפט העליון הרי נר לרגליו ומקפיד אליו מאוד, אנחנו מדברים על זכויות יסוד. נכון. אז בג"ץ בעצם פסק בעבר, אם אני לוקחת את כל הפסיקה הקודמת, הוא אומר, אנחנו מבטלים חוק יסוד רק אם מדובר בפגיעה אנושה ביותר בעקרונות הכי בסיסיים של מדינה, למשל, שזה ביטול בחירות דמוקרטיות. בסדר? במצב כזה בג"ץ מבטל חוק יסוד. המצב של חוק יסוד, חוק הלאום, הסיכוי לפי כל המשפטנים שדיברנו איתם, בלי שום קשר פוליטי, הוא שהסיכוי שבג"ץ יתערב הוא סיכוי קלוש. בפרט שהיועץ המשפטי לממשלה... נתן אור ירוק לחוק בתוצורה הנוכחית שלו. והוא יגן עליו. היועץ המשפטי לממשלה יגן על חוק יסוד הלאום, והיועץ המשפטי לממשלה יגן על חוק הפונדקאות. אלו חוקים שהוא הביע הסתייגות, אבל הוא אמר הם חוקתיים. אם חוק הלאום היה מגיע, למשל, עם אותו סיפור של התיישבות... 7ב. ליהודים בלבד, כן, אז הוא לא היה מגן עליו. סיכוי קטן שמישהו יעתור לבגץ בנושא הזה. איך, מוטי, אחרי כל מה שאנחנו רואים כאן בשנים האחרונות, אפשר לחבר את המילים סיכוי קטן שמישהו יעתור? מה שמביא אותנו לסיכוי הגדול, ואנחנו מדברים על חוק הפונדקאות, אגב, שכבר... שם, כן. למה לא על הנוסח הזה, על הנוסח הקודם, כבר עתרו לבגץ, ובגץ אמר את דברו,
נגד החוק. נכון, אבל בעניין של חוק הפונדקאות זה מעט שונה, כי חוק הפונדקאות הוא לא חוק יסוד. חוק הפונדקאות... אבל זה כן מדבר על זכות יסוד להורות. נכון, זה מדבר על זכות, גם זכות לשוויון. בוא נדבר על שוויון. זכות לשוויון. גם חוק הלאום, אגב. רק שעוד פעם, ההבדל בין חוק יסוד... אז מה הסיכוי שהוא יתערב בפונדקאות? אין עדיין עתירות, צריך לומר. אנחנו מיד נגיע למחאה עם ורד, אבל... ספק, הרי ברור לנו שתהיינה עתירות בסופו של דבר, אבל גם שם היועץ המשפטי לממשלה מגן, כאן זה חוק שהוא פחות חוק חזק. אני כבר יכולה לומר לך מה המדינה תטען. המדינה תטען שהנושא עלה, והם רוצים בחקיקה ראשית לתת לאבות גם זכות להורות. אני לא אומרת מה צריך לקרות, אני אומרת מה כנראה יקרה. אגב, אם אמרנו בגץ, מה הסיכוי שבגץ באמת ייתן את הדחייה שהממשלה מבקשת לגבי חוק הגיוס? כי זה בעצם דבר שגורם בכיר בקואליציה אמר לי השבוע, בהתאם להחלטת בגץ, בגץ יקבע את מועד הבחירות. אתה יודע מה אמר לנו השופט בדימוס אלקים רובינשטיין על הדבר הזה, כשהוא פרש, הוא התראיין לכאן חדשות, מה הוא אמר? כל פעם שיש נושא לוהט והרמונים שצריך להוציא מהאש, זורקים אותם לבגץ ואז אומרים, אוי, הנה בגץ מתערב. עוד דוגמה. כמה זמן זה ייקח? אני מעריכה החלטה של בגץ תוך כמה ימים עד שבוע. אני מבין שיואב יש לו כל הזמן, הוא רוצה את מועד הבחירות. צריך להכין את זה המונדיאל של הכתבים הפוליטיים, אבל אנחנו עדיין בחוק הפונדקאות, וצריך לומר, עוד לפני העתירות לבגץ, יש לנו את המחאה ביום ראשון, ורד פלמן, שלום. לא, הצלחנו אותך קודם שבת שלום. אז צריך לומר, נערכים למחאה שהיא מחאה נרחבת בכל הארץ. נכון, אנחנו מדברים על יום של מחאה, שכמובן המארגנים מקווים שהאירועים הביטחוניים לא ישבשו את המחאה הזאת. הם התכוננו לזה ממש בימים האחרונים, ככה בקצב מאוד מהיר. ואנחנו מדברים על יום שלם של מחאה בכמה מוקדים. זה נשמע מאוד מרשים, הם יצליחו להביא הרבה מאוד אנשים למוקדים האלו. אנחנו מדברים על 10:00 בבוקר ההפגנות, גם בסדרות רוטשילד בתל אביב, מעל מחאה, אולי אם תגיד כמו מחאת האוהלים שהייתה, אולי הם ירצו שזה מה שיהיה. אנחנו מדברים גם על מוקדים שונים בירושלים, בחיפה, באר שבע, כרמיאל אפילו. אחר כך מפגשים של שיחות בבית הפתוח בירושלים, עוד גם כן בחיפה, באר שבע. אחר הצהריים הפגנות באפולה, באבן יהודה, ועצרת מרכזית שתהיה בחיקה הרבין בשעה 8:30, שלפניה יהיה מצעד מגינת לוינסקי, כמחאה על המצב של הטרנסג'נדרים. צריך גם לומר שיותר ויותר מעסיקים, אני אומר, נותנים רוח גבית למאבק הזה, בעצם זה שהם אומרים, אנחנו נשחרר את העובדים ביום ראשון. נכון, נכון מאוד. הרבה מאוד מעסיקים הצעירו, גם גופים בינלאומיים, חברות בינלאומיות, שככה באמת לקחו את זה, אתה יודע, את הנושא הזה, ואמרו, הנה, יש פה עניין של שוויון, אנחנו, חברות כמו מייקרוסופט, IBM, חברות כאלו בינלאומיות, וגם, אתה יודע, עסקים פה בארץ, מלונות אפילו, רשות הטבע והגנים שגם כן הודיעה על כך, ונתב"ג, אתה יודע, אנחנו זה תמיד הדבר הכי הכי מעניין את הציבור הישראלי, וגם בנתב"ג יש עובדים שהודיעו שהם לא יגיעו, כמובן שהוועד וגם ההנהלה נתנו לזה גיבוי, ויגיעו עובדים אחרים במקומם, אבל יום ראשון צפו יום מאוד עמוס, של עשרות אלפי אנשים, תנועה של עשרות אלפי אנשים, ולכן יש צפי כמובן גם לעומס, וצריך כמובן להגיד, מבקשים בנתב"ג להגיד, סבלנות. אגב, אמיר, נציבות שירות המדינה לא נתנה תשובה מה קורה מבחינת העובדים, יש הנחיה, אין הנחיה ספציפית, אלא שאפשר לקחת יום חופש מי שרוצה. מעניין. לחלוטין. אנחנו באותו עניין, תודה ורד, באותו עניין, יובל אגסי, הוא פגש סוגות גברים, מבקשים להביא לעולם ילדים בהליך של פונדקאות, הוא שמע מהם על הקשיים שהם חווים בדרך ועל הייאוש בעקבות החוק שעבר. אתם רוצים להיות הורים? בטח. בטירוף. ברור. איתי ואלון הם זוג אחד מתוך אלפי זוגות גברים שחולמים להיות הורים. התיקון לחוק הפונדקאות שעבר בכנסת עורר מחאה חסרת תקדים מצד קהילת הלהט"ב ותומכיה. אף על פי שבגץ דרש מהמדינה לחוקק חוק שוויוני שישים סוף לאפליה על בסיס נטייה מינית, גם החוק המתוקן הותיר את הגברים בחוץ. אני תומך בפונדקאות גם לאמהות וגם לאבות. הצהרת התמיכה המפתיעה של ראש הממשלה הסתיימה דווקא בהצבעה נגד ההסתייגות שתאפשר פונדקאות גם לגברים. בנימין נתניהו, נגד. גם המהלך הזה, שנתפס בעיני רבים כזגזוג ציני, הוסיף לתחושה שהגיע הזמן לעשות מעשה. סוף סוף הגיע. סוף סוף הגיע לגמרי. הקהילה הלהט"בית בארץ סופגת כבר שנים
כפות וחבטות על ימין ושמאל. עכשיו הגיע הזמן שאנחנו נגיד לו. אנחנו כוח אזרחי פוליטי, והגיע הזמן שנייצר את האמירה הברורה הזאת ברחובות. יש מצעד גאווה ראשון ברחובות. יש ביום ראשון בערב צעדה, ביום שני נעלה כולנו לבגץ, וגם ביום רביעי. בין ההפגנות ושאר פעולות המחאה, לראשונה ארגוני הקהילה הכריזו על שביתה ביום ראשון הקרוב. זה שאני משרת במילואים כקצין לוחם, או מסיים לימודי הנדסה ותרום את חלקי בתעשייה, זה נורא נחמד. אני אזרח שווה חובות במדינה הזאת, אבל כשזה מגיע לזכויות שלי, שם זה נעצר. השאלה כאן היא לא האם תהיה לי משפחה, האם יהיו לי ילדים, יהיו לי ילדים. השאלה היא, האם זה יעלה לי 100,000 דולר יותר מלאזרח אחר, רק בגלל שככה נולדתי. איפה אבא? איפה אבא? יש פה עלות של למעלה מחצי מיליון שקל, שזה מבחינתי משהו שלא הייתי רוצה להוציא בשביל לקיים זכות בסיסית שלי, שהיא לא שונה מזכות של אף אחד אחר, הזכות להקים משפחה. טל ואיתי נאלצו להרחיק עד מקסיקו ולשלם סכומי עתק בשביל להרוויח את הזכות להיות הורים. אבל גם אז הבעיות לא נגמרו. יש לי כרגע ילד עם תעודת לידה תקינה, אבל לא מאושרת משפטית באפוסטיל. ולא מעריכים לו את הדרכון. ילד שמעוכב יציאה מהארץ, בלי שהוא יהיה עבריין, הוא לא חייב לאף אחד שום דבר, הוא תושב ואזרח המדינה. זה ככה על קצה המזלג מורכבות של תהליך שאם היה יכול להיעשות כאן בצורה מסודרת, במדינה מתוקנת ומתקדמת, היה נותן לנו אוויר לנשימה. אבל זה לא הולך לקרות בזמן הקרוב. אלא אם באמת התמיכה במחאה תהיה כזו שתגרום גם לפוליטיקאים להבין שיש להם מה להפסיד. בינתיים, מי שימשיך לשלם את המחיר הם הזוגות הגאים, עד שימאס להם. בבריטניה ובכל מיני מדינות יש סבסוד של המדינה, ואפילו מעודדת זוגות חד מיניים לעבור את התהליך הזה. אנחנו יכולים לעבור ולעבוד בחול ולעבור לכמה שנים כדי לעבור את התהליך. ואנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים לעשות את זה במדינה שלנו. אנחנו חוזרים לעדכון בעוטף עזה, איציק סוארץ. אנחנו איתך, ראינו ושמענו קודם לכן על יירוט של שתי רקטות, נורו שלוש, שתיים יורטו. יש שינוי בהוראות לתושבים בדקות האחרונות? לא, אמיר, אין שינוי בהוראות לתושבים. הם צריכים להימצא סמוך למרחבים המוגנים, כמובן גם לא להתכנס. אסורה כאן ההתכנסות ברחבי עוטף עזה. 100 אנשים בשטח פתוח ו-500 במרחבים סגורים. נכון, אז שקט כאן ב-50 הדקות האחרונות, מאז שנשמעה אזעקת צבע אדום כאן בשער הנגב. אנחנו שומעים מעת לעת פיצוצים עמומים של תקיפות צה"ל, אבל צריך לומר שבשעה האחרונה נסגר גם חוף זיקים, זה החוף הדרומי של מדינת ישראל, הוא גובל עם רצועת עזה. במהלך סופי השבוע מגיעים עשרות אלפי אנשים לבלות בחוף הזה, ולכן צה"ל סוגר את החוף כבר עכשיו כדי למנוע ממתרחצים להגיע גם במהלך הערב הזה, גם מחר. זה מעיד על כך שאולי צפוי לנו המשך לפעילות הזאת של צה"ל. בינתיים כאן בעוטף עזה שקט. רגע, איציק, כשאתה אומר, מדבר על כך שלסגור את חוף זיקים, החשש הוא ממה? אנחנו זוכרים מה היה לפני 4 שנים בחוף זיקים, אותה חדירה של הקומנדו הימי של חמאס. האם יכול להיות שזה קשור בין הדברים? יש התראה, יש חשש, ולכן סוגרים את החוף? אני לא חושב שההתראה מדברת על חדירה ימית למרחב חוף זיקים. ההתראה היא כמובן על ירי רקטות ורוצים למנוע התכנסות. יש פה הרי איסור התכנסויות במרחב, במרחב עוטף עזה. אסור להתכנס בחוץ יותר מ-100 אנשים, ולכן הצבא מבעוד מועד סוגר את חוף זיקים כדי למנוע מהאלפים שמגיעים בימי הקיץ לחוף הים, ולכן מתבצע הצעד הזה בהמשך להנחיה להימצא סמוך למרחבים המוגנים. איציק, תודה. בזמן שאתה מדבר, אנחנו ראינו כל העת את הצילומים לפני כחצי שעה של הירי מרצועת עזה, ואחר כך הירוט מעל הנגב המערבי. הנה זו התמונה. אנחנו רואים עכשיו את ההפצצות של חיל האוויר, וזו התמונה שצילמנו לפני כמה דקות. הירוט של כיפת ברזל, שתי רקטות שנורו לעבר הנגב המערבי, יורטו.
אין נפגעים. כרמלה מנשה, יש תגובה ראשונה של שר הביטחון, שצריך לומר נמצא בקריאה בתל אביב בהערכת מצב עם ראש הממשלה והרמטכ"ל. שר הביטחון מוציא הודעה, הוא שוחח לפני זמן קצר בטלפון עם שליח האום למזרח התיכון. שר הביטחון אומר לשליח האום, חמאס מדרדר את המצב באופן מכוון, נגיב בצורה קשה, וכל האחריות מעתה ואילך היא על הנהגת החמאס. אם החמאס ימשיך עם שיגור הרקטות, התוצאה תהיה הרבה יותר קשה ממה שהם חושבים. האחריות על כל ההרס וחיי אדם תהיה על החמאס, כך שר הביטחון לשליח האום למזרח התיכון. לאורך כל השבוע הזה, עלייה ברף ההתבטאויות של שר הביטחון, שבתחילת השבוע אמר במהלך ישיבת הסיעה של ישראל ביתנו, אנחנו, כשנכנסתי למשרד הביטחון, הגעתי להחלטה, לא מקדימים את האימות למועד שאין צורך בו. רק כאשר נגיע למקרה שבו מכריחים אותנו, שנגיעים לאיזשהו הכרח, אז מגיעים אל מבצע צבאי. נדמה שהיום הזה הוא השינוי במדיניות גם של צה"ל, גם של מערכת המדינית ביטחונית, בראייתה את האירועים ברצועת עזה. החמאס משך את החבל קצת בצורה חזקה ומשמעותית, הרבה יותר מכפי שאולי מערכת הביטחון הישראלית חשבה שיקרה. לכן רף ההתבטאויות הולך ומחריף. אני נוטה להסכים איתך, יואב, כי אני שמעתי היום את שר הביטחון אומר דבר שלא שמעתי ממנו אף פעם. הוא אומר, הוא מודה בשיחה עם תושבי שדרות, הוא אומר, נכון, ההרתעה הישראלית נשחקה, וכששר הביטחון אומר את העניין הזה, אני חושב שההמשך הוא די ברור, ואנחנו רואים את ההמשך הזה הלילה עם סדרת התקיפות של חיל האוויר. אמירות מהסוג הזה, אמיר, אנחנו כבר מנוסים וראינו כמה מבצעים צבאיים, אמירות כאלה, כל האחריות על פעילות צהל טיפול בסופו של דבר על גבו של חמאס, אלה אמירות שנשמעו ערב מבצע צוק איתן ב-2014. גל, אני רוצה רגע, אני רוצה את התגובה שלך לשורה הבאה של שר הביטחון. הוא אומר, נגיב בצורה קשה, זה די ברור, כל האחריות מעתה ואילך היא על הנהגת החמאס. זה רמז למה שישראל יכולה לחזור לסיכולים ממוקדים? עד כמה זה יכול, אני רוצה לשאול אותך, להרתיע את חמאס? תראה, מילים לא ירתיעו את חמאס. זה אנחנו רואים, אנחנו אחרי שבוע שלם שנאמרו מילים מהודו ועד כוש, ובסופו של דבר חמאס אנחנו רואים בשלו, ממשיך עם הקו שלו, לא רק שלא ריסן את הבלונים ואת העפיפונים כפי שהיו דיווחים שיעשה, כפי שהוא עוטט שהוא יעשה, כפי שהוא אמר למצרים שהוא יעשה, וזה למסרים שהגיעו לישראל, ואלה אותם המסרים שגרמו לישראל לתת לחמאס עוד שפיל, לנסות ולעצור את הסיפור הזה לפני שיהיה מאוחר מדי. ולמרות כל המסרים האלה, אנחנו רואים שחמאס לא רק שלא הפסיק, היום הוא גם עושה שימוש בנשק חם בחסות ההפגנות האלה, שזה אחד התרחישים, אני חושב שבצהל התריעו מפניו כבר מרגע שהתהלוכות האלה עוד החלו אי שם ב-30 במרץ. הם עשו שימוש בנשק הזה מההתחלה כמעט. אבל לא, נדמה לי שלא בצורה מתענים על הגדר. נכון, מתענים. אבל באמת הם עשו את זה טיפין טיפין. בוא נאמר שהיו שהעריכו שבימים כל כך רגישים, ובוודאי ביום השישי הזה, שהוא יום שישי של מבחן בעבור חמאס, היו שהעריכו גם בצד שלנו שחמאס יוריד את הרגל מדוושת הגז, ובוודאי לא היום לא יעשה שימוש שוב בנשק חם בחסות ההפגנה. אמיר, אם אתה רוצה סימן למה עושה בעצם המערכת המדינית בישראל, ציוץ של עמנואל נחשון, דובר משרד החוץ, באנגלית, שמיועד למעשה לתקשורת הבינלאומית שנמצאת בארץ, אבל גם במסרים שמוציאה ישראל אל העולם, לא נסבול התקפות שמסכנות ישראלים. אזהרה מפורשת של ישראל שמכוונת לאוזניים של חמאס, מכוונת לאוזניים הבינלאומיות, שכל פעולה עכשיו שתיווצר בשעות הקרובות על ידי חמאס, המשך הירי אולי במעגלים היותר רחבים מעבר לעוטף עזה, היא זאת שבעצם תחריף. ישראל מזהירה לקראת מבצע. חברים, אתם כולכם נשארים איתנו, אנחנו לוקחים הפוגה קצרה מהאירועים, הולכים לנושא שכולנו נפגוש באיזשהו שלב. קוראים לזה זקנה, אבל הפעם זה של בעלי חיים. לאן הולכים הכלבים כשהזקנה מגיעה? קובי ברוק מציע להם מקום בבית אבות מיוחד שהקים. כמה מהכלבים כבר בני 20 ויותר, ומי שעושה את החישוב, זה כמעט 100 שנים בשנות אדם. מתברר שגם ידידו הטוב ביותר שלנו, של האדם, של בני האנוש, זקוק לידיד בעת זקנה, ובכפר יהושע יש אחד כזה שמקדיש להם את חייו. ידידו הטוב, הנה הכתבה של אמיר גרה.
אפשר לחיות עם כזה רעש? תנו לזה 2-3 דקות, זה יירגע. בדרך כלל שקט פה לגמרי. כאן השבט, כבוד. זה? כבוד. מיקו, 21.5. סקן השבט. זקן אמיתי. הבעלים אפילו לא מאמינים שהוא בחיים. באמת, בא לראות. הנה מיקו. אז זה רוקי הגיע אלינו לפני 3 ימים ממש. והוא לא יכל ללכת. עכשיו תראה אותו, הולך. צילמנו את זה אתמול, הבעלים שלו שלח. היא לא האמינה, היא בכתה. ממש בכתה מאושר, היא לא האמינה שהוא הולך. רוק רוק. סקובי! באתם לבית אבות לכלבים, חופשי זה נקרא המקום, מגיעים לפעמים מצבים שכלב לא יכול לחיות יותר בבית. מתחיל לעשות את הצרכים בבית, או שקשה לו לעלות מדרגות, או שהבעלים עצמם כבר קשישים לא יכולים לטפל בהם. אפילו קשה להם להתכופף ולשים להם את הקערה של האוכל של המים. אנשים קשישים, מה הם יעשו? אנחנו הפתרון היחיד עבורם. אני שמחה לראות אותה שמחה. כי תפסת את הכיסא שלך? יש לה כיסא משלה. רק למי זה שם? נראה לי שמאוד טוב לה שם. בעלי ז"ל היה אדם חולה בשנותיו האחרונות. תמיד כשאני זוכרת אותו, אני זוכרת אותו עם הכלבה על הברכיים, הוא מלטף אותה והיא נועצת בו מבט מעריץ ככה. כשהוא נפטר, אני המשכתי לעבוד. היא הייתה מאוד אומללה. השכנים סיפרו לי שהיא יושבת ליד הדלת ובוכה כל הזמן. את זוכרת את הרגע של המסירה? זה היה עצוב מאוד. זה באמת היה עצוב מאוד. אני חיה עם איסורי מצפון מאז, האמת היא. לקי. אתה חלק מהמשפחה, זה כמו להיפרד ממישהו שאתה אוהב אותו. יש געגועים? מאוד. שלום, שלום. כן, היא אוהבת את כולם. את כולם. בלי יוצא מהכלל. תגידי, למה את עם הקל? יש לי גב שבור. אני עם גב שבור. ובבית חולים לא יכולים לעשות כלום. אין להם איפה להבריג את הברגים. העצמות אצלי ריקות. איזה ברסה, אז תגידי, אז איך את מסתדרת איתה? נהדר. הלוואי והייתי מסתדרת עם כל העולם ככה. אנשים הלוואי והיו כאלה. היא הולכת בעדינות. יש פה 3 מדרגות. אני מדרגה, היא מדרגה. אני מדרגה, היא מדרגה. תני לי נשיקה לאמא. כן, עכשיו פייל. נכון. איזה ילדה טובה. טובה טובה של אמא. בזכותך אני הולכת קצת. כן, כן, כן. אבל אני רואה שגם עכשיו לא קל לך. אם היית צריכה להוציא את טינה... נו, אז מה? אז אני צריכה לוותר? מי קבע? רק הוא בשמיים קובע מתי. את יכולה לדמיין שאת שמה את טינה שם? לא. יהיה לי מאוד קשה. אני חשבתי על זה המון פעמים. איך אני עוזבת דבר כזה? אני צריכה להיות a bitch. כן. אני לא כזו. ג'וני, היה 3.5 שנים במכלאה, בכלוב, 3.5 שנים לפני חודשיים הגיע. הוא עכשיו באטרף של חופש. קיבלנו אותו ככה על הירחיים, בקושי הולך. אז הוא חוגג את החופש. הוא חוגג את החופש והוא קצת, כן.
הייחוד של המקום הוא שהכלבים פה חופשיים ושוחרים. זה לא כלובים כלובים, זה לא טעים טעים, תסתכלו. יש להם פה 5 דונם, והם חיים את האורח חיים הכי נכון והכי בריא לכלבים, בעיקר לכלבים קשישים. הרבה אנשים שואלים אותי, מה, הכלב ייפרד, ימות מצער, איך אני אעזוב אותו פה, הוא יהיה בתיכאון. ואני מסביר להם, כלבים חיים את הרגע, לוואי עלינו שידענו לחיות את הרגע ככה. אבל כלב לא חושב מה הוא יאכל בערב, אם תהיה לו ארוחה, או מה הוא עשה אתמול. הוא חי את הרגע, הוא עסוק בקיום שלו. להקי טיפסת על השולחן, ואת גונבת אוכל. חיים טובים סך הכול. כן, נהדרים, נהדרים. זה ממש בית אבות. לתת לחיה שלהם לגמור את החיים בכבוד, בשמחה. את תלכי לבית אבות? כשיגיע הזמן? אני לא חושבת. אני לא חושבת. אני אקח. אני אקח. אני אקח. תביא לי את זה. תביא לי את זה. איך, הילדה המפונקת שלי. שימי את זה על הרצפה. אנחנו מאתרים אנשים שזקוקים לעזרה, יחד עם בעלי החיים שלהם. בעצם נותנים להם מענה. הנה, רגע. רגע, ילדה. רגע. מגיע מתנדב, מישהו שמוריד את טינה לטיול וגם בא ומדבר קצת עם חיה. למה פשוט לא שימסרו את הכלב ונגמור עם העניין? לא, אני לא מוסרת אותה לאף מקום. על 4 אני אלך ואני אדאג לה. אתה יודע מה? היא יותר מבעלי. הלוואי ובעלי היה כזה. רוקי! הוא נרתע בגלל שהוא רואה מאוד מטושטש, אז כל מה שזה עובר לו זה צללים, כאילו. אם אני הייתי במצבם, אתה שומע? כן. הייתי רוצה שתרדים אותי. תסתכל, רוקי מחייך. למה להרדים אותו? הוא הולך מבסוט על הדשא, אוכל טוב, שותה, למה? כן, אבל... אבל לך קשה לראות את זה. לך קשה לראות כלב זקן. אבל הוא בסך הכל זקן. זה הכל. יכולתי לטייל איתה ולהסתובב איתה. אין לך מושג איזה הרגשה נפלאה זו. אני באה לאחר הצהריים, לוקחת את טינה לקחה סיבוב. היא מסיימת לעשות את הצרכים ישר למדרגות. היא רוצה הביתה. אני חושבת שזאת הייתה אהבה מבט ראשון, מהרגע הראשון שהגעתי לפה. זה היה כזה עין נעים מאוד, ריקי חיה, וזהו. ומאותו רגע פשוט החיבור, זה היה כימיה ב... בא לחברה שלה. אני באה לחברה שלי. מרגישה כמו סבתא חיה בשבילי. אז היא הכניסה לך אור לחיים. כן. פתאום לא בודד. זה נותן לך רצון להמשיך לחיות. מה שקודם חשבת, אוי, אני כבר לא יכולה, ואתה יודע, זה פשוט מעורר אותך מחדש. עד כמה? אני 77. הכל עוד לפנייך. כן. ודאי. אני מתכוננת עוד הרבה שנים לחיות. עם טינה. כן. עם טינה.
אנחנו חוזרים לעדכונים מרצועת עזה. איציק זוארץ, סמוך לצפון הרצועה, אנחנו שומעים תקיפות צהל נמשכות. כן, תקיפות צהל נמשכות גם בשעות האלה בדרום הרצועה. אנחנו יכולים לשמוע פיצוצים עמומים, אבל צריך לומר, לא שמענו אזעקות צבע אדום במהלך השעה האחרונה, שעה של שקט לפחות מבחינת התושבים. זאת הייתה אזעקה שנשמעה במועצה האזורית שער הנגב. שלוש רקטות שנורו מרצועת עזה, שתיים יורטו על ידי מערכת כיפת ברזל ואחת נחתה סמוך לקיבוץ, והתושבים שומעים גם הם את הפיצוצים, את התקיפות של צהל. דיווחנו לכם גם על הסגירה של חוף זיקים, אנחנו שומעים גם על סגירה של כמה אזורים בעוטף עזה בעקבות הפעילות הזאת של צהל, והתושבים גם עכשיו נמצאים בבתים שלהם סמוך למרחבים המוגנים, הכל בעקבות אותו אירוע חריג במהלך ההפגנות האלימות, הפגנות אלימות שמתקיימות למעשה במהלך הארבעה חודשים האחרונים. היום תקרית חריגה במהלך ההפגנות האלה שמובילה את צהל לפעולה ההתקפית הזאת בשעות האחרונות. צהל החזיק את עצמו, גם מערכת הביטחון, בשבועות האחרונים נוכח התקריות החמורות בגבול, גם טרור העפיפונים ובלוני התבערה. רק היום שמענו את ליברמן, את שר הביטחון ליברמן, מדבר ומאיים על חמאס שאם ימשיכו כך הפעולה הגדולה של צהל תגיע, והיום חמאס מותח את החבל ככה יותר מדי וצהל מחליט לתקוף. צריך לומר שבמהלך כל השבוע הזה, אם אנחנו מתייחסים לטרור התבערה, במהלך כל השבוע הזה, למרות הדיווחים מעזה על כך שחמאס מנסה אולי לעצור את טרור העפיפונים, מנסה לצמצם אותו, אז ראינו לאורך כל השבוע מספרים גדולים מאוד של בלוני תבערה, הרבה מאוד שריפות. אבל היום, שים לב אמיר, כמעט אולי שריפה אחת או שתיים, כמעט ולא היו בלונים לאורך היום הזה, אולי בגלל שחמאס הכין את הפעולה הזאת שלו בשעות הצהריים. אז אתה יכול להבין שכשחמאס רוצה, הוא יכול לעצור באופן הרמטי את בלוני הטרור האלה. גם אתמול ראינו את התקיפה לעבר מפריחי עפיפונים, ולאחר מכן הבנו שההרוג שם הוא איש חמאס. אז אתה יכול להבין שהארגון הזה, ארגון הטרור מרצועת עזה, הוא האחראי הבלעדי לטרור הזה, טרור העפיפונים, וזה לא איזושהי מחאה עממית שקשה מאוד לעצור. איציק, ממש בקצרה, ההוראות לתושבים נשארו בעינן? כן, ההוראות לתושבים נשארו כמו שדיווחנו. זאת אלה היו גם ההוראות בשבוע שעבר, להישאר סמוך למרחבים המוגנים. אין הוראה לשהות בתוכם, אבל כמובן שהרבה מאוד, מאוד מהתושבים בוחרים להשכיב את הילדים לישון בממד, להיכנס בעצמם למרחבים המוגנים, להעביר שם את הלילה. סיפרנו לכם גם שכמה מהתושבים בחרו לצאת לקרובי משפחה שנמצאים, לפחות כרגע, מחוץ לטווח הרקטות, והם עשו זאת, עזבו את הגזרה. בינתיים, אזעקת צבע אדום אחת שנשמעה לפני כשעה כאן במועצה האזורית שער הנגב. תודה, איציק, בשלב הזה. יואב, אתה דיווחת קודם לכן על הודעה של משרד החוץ הישראלי. אפשר לומר ישראל מתחילה להכין את המערכה הבינלאומית? בעוד ששר הביטחון ליברמן הכשיר את הלבבות הישראלים לאורך כל השבוע להסלמה מתקרבת, והשיא היה היום, מבלי שהוא ידע אפילו מבחינה מודיעינית על מה שחמאס הכין אחר הצהריים, ואנחנו עוד לא מדווחים על האירוע במלואו. אז נכון לרגע זה עושה רושם שהדרג המדיני עוסק בעיקר בעבודה כלפי חוץ, להכשיר את, את מדינות אירופה בראש ובראשונה, וגם את האמריקנים שבדרך כלל מגבים את ישראל, לכך שישראל צפויה לעשות איזושהי פעולה. צריך לומר, בחודשים האחרונים, גם כאשר היו אירועים מאוד חריפים ברצועת עזה, ישראל הצליחה במישור המדיני להקטין את הלהבות האירופיות, בעיקר הלהבות האירופיות, וקיבלה אפילו תמיכה גם באירוע ההוא שהיה ב-14 במאי, שבו נהרגו 62 פלסטינים שניסו לפרוץ את גדר הגבול. גם אז, גם גרמניה, אפילו בבריטניה, ישראל קיבלה גב בינלאומי. הדבר הזה מאוד חשוב לישראל בנקודת הזמן הזאת, בוודאי באירופה, ולכן כבר הערב פועל משרד החוץ על מנת לרכך את האירופים, להכין אותם לקראת פעולה ולהטיל את האחריות
על הצד השני. נדמה שבחלק מהמקרים יש אוזן קשבת מהצד השני, ואם תסתכל על עוד נקודה אחת והיא מאוד חשובה, זה העניין הרוסי. מלדנוב הוא המתווך בין ישראל לבין חמאס. היום הייתה שיחת טלפון בין ולדימיר פוטין לבין בנימין נתניהו. שיחת טלפון אחרי פגישה שהייתה לפני 10 ימים במהלך משחקי המונדיאל. הקשר בין ישראל לבין רוסיה מאוד מאוד הדוק, והדבר הזה מאוד חשוב. כל עוד ישראל מרגיעה את הרוסים, היא, לפחות בזירה הסורית, היא מפנה לעצמה אולי את הזמן להשתיק את הדרום. דיברת על המערכה הבינלאומית, יש עכשיו עדכון שלך, גל, איום ישיר על יחיא סינואר? כן, מוציא את זה דובר צה"ל לתקשורת ערבית, אביחי אדראי, תמונה של סינואר, שהם מפיצים עכשיו ברשתות החברתיות, עם השאלה בערבית ובעברית, איכן אתה או איפה אני, מה הגורל שלי, ותמונתו של יחיא סינואר, מנהיג חמאס ברצועה. זה כמובן איום יותר ממרומז על חייו של יחיא סינואר, לגרום לו קצת להזיע. ואגב, הפוסטר הזה, התמונה הזאת שהם מפיצים עכשיו, היא תגובה לתמונה אחרת שחמאס זהה ממש בצבעים, בכל הסגנון שלה, זהה לתמונה שחמאס הפיץ היום עם תמונתו של אחד החיילים שלנו שם. אורון שאול, זכרנו לברכה, כן, כי אנחנו רואים את התמונה. את זה, זו ממש, קודם כל זאת, זה מה שחמאס הוציא היום. אנחנו יכולים אולי לראות גם את התגובה של דובר צה"ל כן, בערבית. כן, ראינו, בוא נראה עוד פעם, הנה, זו התגובה של דובר צה"ל. זו בעצם התשובה של דובר צה"ל בערבית. עכשיו הם מנצלים את האירוע הזה, ורק לעדכן שהייתה תקיפה לפני זמן קצר, ממערב למחנה פליטים אל בורג' במרכז הרצועה, לפחות 11 טילים שנורו אל המתחם הזה, ומה שאנחנו שמים לב, זה שבניגוד לעבר, צה"ל לא תוקף הרבה מאוד מוצבים בבת אחת, אלא הוא מתמקד במתחם אחד ופשוט קוטש אותו. כן, אנחנו, שוב, באתנחתא קצרה, לנושא אחר לחלוטין, לוחמות המים של ישראל, ולא מדובר בקומנדו ימין נשי, אלא בנבחרת ישראל בחדור מים, היא נמצאת בימים אלה באליפות אירופה בחדור מים שנערכת בברצלונה, ואת הנבחרת הזאת שמורכבת, שימו לב, מחובבניות, מדריכים בני זוג, היא הקפטנית של הנבחרת, הוא עוזר המאמן שמגיע בכלל מסרביה, בינתיים זה נראה מבטיח, הרבה יותר אגב מענפים אחרים שאנחנו משקיעים בהם כמדינה, הרבה כסף, והתוצאות, איך נאמר, לא כל כך, איי איי איי. לוחמות המים, הכתבה היא של זברייף. כך זה נראה מעל המים. אבל המשחק האמיתי קורה מתחת למים. יש הרבה תפיסות בו בגד ים. כל העניין זה להוכיח לשופט שאתה לא עושה שום דבר. אז כל מה שהוא לא רואה מתחת למים זה בסדר. מדובר בספורט פיזי קשה משום שלא נוגעים בקרקעית. זה ספורט אגרסיבי כמו כל ענפי הכדור האחרים. באנגלית המשחק מכונה ווטר פולו, בעברית הוא הסתפק בשם הצנוע יותר, כדור מים. אולי גם בזה תמונה הבעיה. משחק כדור קבוצתי הדומה לכדוריד ומשוחק במים. פה יכולת לשלב בין חשיבה גבוהה כדי לבצע מהלכים, וכל הזמן הגוף חייב להיות בתנועה. בארץ הענף לא זכה עד כה לאהדת הקהל. מבלבלים בינו לכדורשת, כדורעף וזכייה צורנית. יפה, יצאנו לדרך. שלב ההצלבה במוקדמות אליפות אירופה, ישראל כמובן, בחולצות הכחולות, פורטוגל בחולצות האדומות. במוקדמות הנבחרת היטיבה לשחק. כן, זה יכול להסתיים בשער הראשון. ניצחון בהצלבה על פורטוגל הוא שהוביל אותן להפיל לאליפות אירופה. עוד ניסיון, איזה יופי, איזה יופי של פעולה. השנה הזו גם נבחרת משחקי הכדור הישראלית היחידה שבכלל הגיעה לרמות האלה. עוד ניסיון, אביגיל פליקס. אז כדי להנגיש את המשחק ולפרגן לענף, להלן החוקים. אפשר לך לגעת רק ביד אחת. אסור להכניס את הכדור מתחת למים. אסור לגעת ברצפה. זמן התקפה זה 30 שניות. יכול להיות נבדל כמו בכדורגל. אם אתה משאיר את הכדור ביד, זה לא פאול גם אם ידביעו אותך עכשיו 15 שניות מתחת למים. השתתפות נבחרת ישראל באליפות אירופה היא כבר ניצחון עצום לכל הדעות. בגדר סנסציה, נבחרת צעירה הן בגיל הבנות והן במיסיונן, נטולת משאבים במדינה ללא מורשת ספורטיבית של הענף, המצליחה להתברג בין 12 הנבחרות הטובות באירופה, בהחלט הישג ראוי להערכה. הכדור הזה הולך לתוך הרשת. בהחלט, זה
אנחנו רוצים לסגור פערים מאירופה והעולם, והבאנו את דמיטריס מברוטס, המאמן היווני, שמגיע מהרמות הגבוהות באירופה, ולצידו נמצא מילוש ברדיץ', שהוא היה עוזר מאמן נבחרת סרביה. אז שתי מעצמות כדור מים מדהימות באירופה. נבחרת ישראל מנצחת, 14-10. The effort is not only mine. We have a lot of people that are trying, and we did this achievement, all of us. If she jumps on her and this player comes in the line, move. The Israeli mentality, it's very fit in this sport. Okay. And we are violent, so it fits with this sport. No, it's not about the violence also. It's because for the young ages, you teach how to, you have this martial art Krav Maga. השחקניות מתנדבות פה, הן באות מאהבת המשחק, זה בנות שהן משפחה. ושום כסף, אפילו לנסיעות, הן לא מקבלות כסף להגיע הנה. למה כדור מים? מה דחף אותך? למה? התאהבתי מיד. העובדה שאתה לא מזיע זה גם איזשהו משהו נחמד. רוגו! השם הבולט בקרב אנשים בארץ הוא ללא ספק שונית סטרוגו. כינו אותה כבר העומרי כספי הנשית של הענף. אמא שלי פתחה מועדון עם מאמן שהיה בטבעון. היא פתחה אותו ביוקנעם, ואני ישר הצטרפתי. כבר בגיל 14 היא התגלתה כחישרון גדול וזומנה לשחק בנבחרת הבוגרת. הענף לא התרומם איתה, וכשהייתה בת 20, התפרקה הנבחרת והיא פרשה. יש את העניין שהורים לא רוצים לשלוח, כי הם מפחדים באמת מכתפיים רחבות, גוף יותר גברי, ואני תמיד אומרת להם לבוא להסתכל על הבנות שמשחקות ולהבין שזה לא נכון. סטרוגו בת ה-31, גם השחקנית המבוגרת בנבחרת, היא הקפטנית של הנבחרת, מלכת השערים ומצטיינת נבחרת. זה הישג ענק מבחינתנו, עכשיו אנחנו כבר עם העיניים קדימה לשם, לנסות לעשות שם את המקסימום. כן, זה תרגיל כתפיים, זה כל הזמן אנחנו, זה מה שאנחנו עושות בתחילה, כל אימון, רבע שעה מהאימון, זה המסלולים. כל הזמן הרגליים עובדות, עובדות, עובדות. אין דבר כזה לגעת ברצפה, וזה חלק מהבעיה שלנו היום במתקנים שאנחנו עובדים ברחבי ישראל. יש לנו אולי בריכה אחת שמותאמת לכדור מים. אנחנו בבעיה עצומה בעניין הזה, ושם אנחנו צריכים את ההתערבות היום של הממשלה, של שרת הספורט, כדי לפתור את הנושא הזה. אז נסענו לירושלים לשרת הספורט מירי רגב. עשית משהו מיוחד בשביל מירי רגב? הרזיתי 2 קילו. פשוט רציתי להיכנס לחליפה לראות את סוגי. כי לא נעים. מקנגט? Tell me, what is the strangest thing you put in your luggage? כמו בענפי ספורט מקצוענים אחרים מנסים לרכוש כמה שיותר שחקני חיזוק זרים. העולה החדשה מקנזי מונה היא אחת כזאת. אך רק לאחרונה, אחרי הבירוקרטיה המוכרת, קיבלה את תעודת הזהות הישראלית ממשרד הפנים ותוכל להצטרף לנבחרת לאליפות אירופה. אז מקנזי, מקנזי מונה. שלום, וולקאם. יופי. הצלחנו איתה. ושיחקתן אותה. פשוט זה הישג אדיר, זה נחשבת הישג היסטורי, שכדור מים, נבחרת נשים, כדור מים, מגיעה לאליפות אירופה. מבחינתנו חגיגה גדולה לברך אתכם ולאחל לכם הצלחה, שתבואו עם הישגים יפים, כבר ההישג שלכם שאתם שם. כמו שאת יודעת, אנחנו איגודני, אז אנחנו... רגע, בואו נאסוף את הדברות, הבנתי, תרשום איגודני. הבנתי, זה עוד תוסף, הבנתי, איגודני. הצוות מאמנים המדהים הזה והצוות בנות המדהים הזה עשו לא באמת... מצאנו אף מאמן ישראלי אלא בנו רק יווני וסרבי אני רוצה להבין יש לא שיש לי בעיות יש מאמנים טובים ישראלים אבל אנחנו צריכים לסגור פערים מהעולם ולך יש פה בגד ים אמרת שאת רוצה להגיד בגד ים של הנבחרת נראה לך שאני במידות שלכן בנות נראה לך שאני במידות שלכן וואו ישר חשבו עם בגד ים כזה עכשיו חשבו שאני בוחת שחיינית ואני בסדר אני שוחה בסדר זאת השאלה הגדולה אתה
תקשיב, אין ספק שהוא זכה. לא יודעת מה היא, אבל הוא זכה. גם יפה וגם הופעה. ויש גם סיפור אהבה של הדמויות הראשיות. שונית הקפטנית ומילוש עוזר המאמן. הקשר התחיל בפגישה מקרית בין השניים במחנה אימון בחול, ומשם רק הלך והעמיק. עד שהסרבי החליט לנטוש הכל ולעלות לארץ הקודש בעקבות הלב. I come to Israel for Shunita. I didn't come here for work. The work just happened here. First of all, he made the first move. Then nothing happened. Yes, nothing happened, but the first move was his. The man who doesn't make the steps, the first move is not the man for yes. You are making enough forces for me? No. To take him out of the house, it's very hard. Really? After we arrived to the house, yes. She is doing the laundry, I'm doing the cooking. The hardest thing for me to understand was that a lot of names for the woman and names for the man are the same. Really? Which one? Yav. Ah, Yav. Yav, yeah. Also, the first goalie of the men national team, it's the name is Yav. מה קרה? קמתי את הרגל שבר. אבל חוזרים להתאמן, מהר מאוד. כן? זה החיים שלה בעצם. זה היום-יום שלה, היא מתחילה בזה את היום, היא מסיימת בזה את היום. עברנו איזשהו טראומה במשפחתית. אשתי נפטרה בגיל צעיר, 34, ואביגל הייתה בת 10. ואז קשה להתמודד, שנים בגרות והכל, וכדור מים ושונית עזרו להתגבר על זה. קבוצת הפועל יוקנעם ששונית מאמנת עם מילוש נחשבת לאימפריה של כדור מים. עם זאת, אף שלקחו השנה תואר כפול, גם אליפות וגם גביע, מתקשים במימון הקבוצה. האמת שבשנתיים האחרונות אנחנו במצב מאוד קשה, גם אני וגם מילוש לא באמת מרוויחים מזה כסף. אני מאוד מקווה שנצליח להגדיל את הכמויות, כי כרגע אנחנו בשלב הישרדותי. אולי הבת שלך או הבן שלך תספר כדור מים ונשמע מגניב. ספורט מאוד כיפי. מ-5 ומעלה. וואי, היום שיחקתם ומה זה כיף? נו, מעולה. אבל חשבתי שאני כבר זקנה. אחרי זמן רב שמדברים על העצמה נשית בספורט, עכשיו הבנות האלה באמת עשו את זה. הן כותבות כרגע את ההיסטוריה האישית והקבוצתית שלהן, ושמות אותנו על המפה האירופית וגם האולימפית. רק חשבנו על זה, רק חלמנו את זה, וברגע שעשינו את זה, זה פעם ראשונה שאתה מרגיש כאילו שאתה מסיים משהו ובאמת אין לך מילים. כל אלה שאומרים כזה, אין לי מה להגיד, אז ככה זה הרגיש. פשוט התרגשו את עצמך ואתה לא יודע להסביר את זה. אנחנו יכולים להגיע לאולימפיאדה. אולימפיאדה זה לא מילה גסה בשבילנו כבר. אנחנו יכולים להיות שם. בואו קצת נעביר עוד תקציבים למקום שאנחנו, שישראל יכולה להיות טובה. אנחנו חווינו מערכת יחסים ארוכת טווח עם המאמן הסרבי שלנו, ואנחנו רוצים לדעת מתי החתונה, מתי צריך לשים צ'ק של 400 שקל ומתי יהיה לך ילד. שאלה קשה, מילוש? It's better for you to hide, מילוש. We must prepare something gold. We are waiting for the proposal. This moment our head is full with water polo. After Barcelona we will think about it. כן, אנחנו עדיין עם ענייני רצועת עזה, יואב. כן, אז בדקות האחרונות יוצאת תמונה שמופצת על ידי לשכת ראש הממשלה ומשרד הביטחון. ההתייעצות הביטחונית של ראש הממשלה בנימין נתניהו יחד עם הרמטכ"ל גדי איזנקוט ושר הביטחון אביגדור ליברמן בקריה בתל אביב. וראש השבק. וראש השבק נמצא שם גם הוא. יש גם למעשה התייעצות שגם אפשר לראות עוד קצינים נוספים. גם אנחנו קודם דיווחנו, קרמלה, שגם ראש אמ"ן נמצא שם וראשי זרועות הביטחון. בעצם התמונה הזאת
הזאת משחזרת לנו תמונה שאמיר נראית לנו מאוד מוכרת. לפני 4 שנים תמונה דומה היה במרכז אותו ראש ממשלה בנימין נתניהו, לצידו שר ביטחון אחר בשם משה בוגי יעלון, רמטכ"ל אחר בשם בני גנץ. זה היו תמונות שהתחילו 52 ימי לחימה בצוק איתן. השאלה אם התמונות האלה מבשרות ימי לחימה או החלה של האירועים האלה. אני חושב שהלילה הקרוב הוא הלילה קריטי להמשך ההחלטות של מערכת הביטחון והדרג המדיני שיושב בתל אביב. כן, אנחנו כמובן עם כל הזמן עם אצבע לדופק לגבי מה שקורה בעזה, אבל אנחנו עכשיו לתחזית מזג האוויר המלאה עם שרון וקסלר. התחזית בחסות מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שורון סטאר. דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. שלום אמיר, שלום גם לכם, שבת שלום, איזה כיף, הלילה ומחר עדיין מזג אוויר נוח, טמפרטורות אפילו נמוכות מהרגיל העונה, והלילה ומחר אף ייתכן טפטוף מצפון הארץ. טפטוף, לא משהו רציני וגם לא בטוח שירד. אם ירד, אל תגידו שלא שמעתם. הנה הטמפרטורות בערים, 19 מעלות, זה מעט מתחת לממוצע לאורך מישור החוף הלילה, 26 מעלות בצפון הנגב, 23, באילת 27 מעלות. ארוחות מחר לומות חזקות, מערביות, צפוניות מערביות, 15 עד 20 קילומטרים בשעה, הים התיכון נוח עד גלי, והנה כבר הטמפרטורות ואחוזי הלחות למחר. אלה טמפרטורות שהן מעט נמוכות מהממוצע, מעלה 2 בעיקר בערים, לאורך מישור החוף זה בדיוק הממוצע, 70% לחות, אביל, אבל זה מה שצפוי לנו בדרך כלל בקיץ. בצפון הנגב 33 מעלות, באילת 37 מעלות. מתי הכל מחמיר, משתנה, עוד הכבדה בעומס החום? זה נרגיש החל מיום ראשון. אז בהדרגה הטמפרטורות יעלו, ותראו מה קורה באמצע השבוע הבא, 35 מעלות בירושלים ביום רביעי. אז אין סיבה לא ליהנות ממחר. עד כאן, בשבת שלום. התחזית בחסות מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שורון סטאר. דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. זהו, עד כאן השידור המיוחד והמורחב הזה, מיד אחרינו בשעה 11. עוד מבזק חדשות, אתם יכולים להתעדכן כל העת באתר כאן חדשות, וגם לעקוב אחרי כאן חדשות בטוויטר. מחר ב-8 תהיה כאן מיכל רבינוביץ', ב-9 רואים עולם, אבל אנחנו במהלך היום הזה נעדכן כל העת על הנעשה ברצועת עזה, ועד אז נאחל רק שקט לנגב המערבי, שבת שלום.